חברים יקרים, ערב טוב. זה ערב שלפחות מבחינתי הוא מאוד מאוד מרגש. לא רק בגלל הנושא של הערב הזה, שהוא מדיניות חברתית, המחאה החברתית ומצב הדמוקרטיה בישראל, נושא שיכול מאוד להיות שעד לפני שנה היה דחוק אי שם במסדרונות, שלפחות באוניברסיטה שלנו יחסית דחוסים של בית ספר לעבודה סוציאלית, ואנחנו בעצם עושים לו אאוטינג ולוקחים אותו בעצם כנושא המרכז של החפיפה בין שני המחזורים, וזאת הסיבה המרכזית למה יש התרגשות סביב הערב הזה. יושבים פה מצד אחד אנשי מחזור א' של תוכנית הבכירים בשירות המדינה במדיניות ציבורית, שבעוד שבועיים בעצם יחשבו כבר לבוגרים שלנו, ומצד שני, רפי אל תתקדן איתי, אתה יודע שהחשבון בינינו. ומצד שני החברים של המחזור השני שזה אתה נכנסו לפני שבועיים, וזה בעצם המפגש שגם מפגיש אתכם וגם שולח אתכם כל אחד לדרכו שלו, אלה לעבודה היצירתית בתוך שירות המדינה ואלה למסע של הלמידה, המסע באלף אבל בעיקר המסע בעין של הלמידה וההתחדשות והצמיחה. הסיבה השלישית מדוע הערב הזה מרגש זה כי שני השושבינים המרכזיים של התוכנית הזאת, המדינה מצד אחד ועורך דין משה דיין כנציב שירות המדינה כשושבין המרכזי שמביא את הצד הזה של הנציבות ושל המדינה מצד אחד, ופרופסור אבנר דשליט דקן מדעי החברה כנציג של האוניברסיטה העברית בירושלים מצד שני, בעצם מסמלים את הברית ואת המחשבה שמאחורי מורה התוכנית הזאת, מחשבה שבליבה שלה לוקחת את שירות המדינה הישראלי וחושבת אותו מחדש, תוך כדי שהיא חושבת את המהות של המדינה הזאת, את הדמוקרטיה שלה, את היותה חברה מתוקנת וחברה ראויה, ולוקחת את הסגל הבכיר בשירות המדינה ומנסה להביא אותו צעד אחד קדימה, מתפיסה של פקידות בכירה לתפיסה שאומרת יש פה סוכני שינוי, יש פה אנשים שהם מעצבי מדיניות, יש פה אנשים שיש להם אופק שהוא האופק של האינטרס הציבורי הרחב ולא רק המקום האינטרסנטי הממשלתי מצד אחד והמשרדי מהצד השני. אז אני אולי אגיד מילה על שירות המדינה, כי ככה זה היה הסיכום של השיעור האחרון של מחזור א' והפתיחה של השיעור הראשון של מחזור ב', ואני אחזור על מה שאמרנו בבוקר לגבי התפיסה הוויבריאנית הקלאסית שיש לה שני מרכיבים של שירות המדינה. אחד, מרכיב של ייעוד, של אור בעיניים, של שליחות ציבורית, של תפיסה של אינטרס רחב, ומצד שני תפיסה של מקצוענות. מקצוענות שאומרת בעצם שירות המדינה, אלה הם המקצוענים שהאינטרס הציבורי נמצא לרגליהם. וכמו שאמרנו גם במהלך השנה וגם עוד נגיד ונאמר, בעצם שירות המדינה שהוא הסמל של המעמד הכללי אצל הגל, ובר וכל ההוגים החשובים של המאה ה-18 וה-19 נמצא תחת מתקפה מאוד מאוד רצינית בשנות ה-80 וה-90. התפיסה שבעצם אומרת שזהו האדם השמן, זהו המגזר המסואב, זה המקום הלא יעיל, הבינוני, המשדר את הכבדות של המדינה, ושמה שצריך לעשות זה לקצץ, לייעל ולשפר אותו. העמדה הזאת של ה-New Public Management ושל הזרמים מסוימים בניאו-ליברליזם בעצם הביאו לזרם שהיה מאוד מאוד נגד התפיסה הציבורית המעצימה של שירות המדינה, והיום 20 שנה יותר מאוחר חלק ממה שעושים בדמוקרטיות המתקדמות וגם אצלנו זה חושבים מחדש את המעמד של שירות המדינה, והשותפים פה סביב השולחן בעצם עושים מעשה אמיץ שבא וחושב מחדש מהו שירות המדינה הישראלי, איך יוצקים לתוך התפיסה הזאת ערכים חדשים, ממצבים מחדש את המדינה במרכז ואומרים מה נכון שהמדינה תעשה ומה נכון שרשויות מקצועיות והשוק החופשי יעשו, ובמובן הזה נדמה לי שהתוכנית שלנו מנסה להציב דרך לא רק לתוך השירות המדינה הישראלי אלא גם באופן יותר רחב, ליזון מהשיח היותר רחב בעולם סביב זה להתמודד עם המודלים שקיימים ואולי להציע מודל מיוחד משלנו.
אז ברוח הדברים האלה אולי אסיים ואומר שהפאנל הזה של מדיניות חברתית ומצב הדמוקרטיה מעלה עוד פן מאוד מאוד מרכזי, וזה הלגיטימציה הציבורית. חלק מהסיפור של שירות המדינה זה איך משקמים מחדש את האמון של הציבור בכלל במוסדות של הדמוקרטיה, ובפרט בשירות המדינה הישראלי. זאת משימה שהיא מאוד מאוד נכבדת, וחלק ממה שאנחנו אומרים כאן בבית ספר זה שיש פה לפחות שלושה רבדים של עבודה. אחד זה המקום של בעצם המקצוענות, לא רק המקצוענית שכל אחד הוא פקיד מומחה במשרד שלו, אלא המקצוענות בתחום של המדיניות הציבורית, המקום שבו אתם יש לכם פרספקטיבה מספיק רחבה גם לראות אינטרס יותר רחב, גם להכיר את הקהילה הפוליטית והארגונית בתוך המשרדים, וגם לאפשר להוביל פעולה שהיא יותר רחבת היקף ושהיא מסתכלת קדימה על האינטרס הציבורי. הדבר השני שבא לידי ביטוי כאן בחדר זה יצירת קהילה. חלק מאוד מאוד חשוב של מה שאנחנו אומרים זה שאדם שלומד לבד ולוקח את הידע לא לעצמו בעצם לא יעשה שינוי. הסיפור של השינוי מתחיל כשאתם מדברים באותה שפה, כשאתם מבינים את החשיבות גם של השפה והכלים של המדיניות, ומסוגלים להוביל ביחד ממשרדים שונים, ממקומות שונים, יחד עם הצוערים שיכנסו באוקטובר לבית ספר, יחד עם התוכניות של המצטנים של אנשי המדיניות, לקחת את קהילת המדיניות הזאת ולהוביל, לטייב, לשפר את שירות המדינה הישראלי. והסיפור השלישי זה החברה הישראלית, המקום שבו בעצם אנחנו חושבים מי המקום שמסתכל בגדול על האינטרס הציבורי, על השאלות הגדולות ועל דמות החברה שבה אנחנו רוצים לחיות, ועושים כל אחד ממקומו שלו למען החברה הישראלית. אז זה ככה בקווי מתאר מאוד כלליים, ואנחנו נשמח להתכבד ולשמוע את נציב שירות המדינה שיברך את שני המחזורים, עורך דין משה דיין, בבקשה. ערב טוב. לדעתי זו פעם שלישית או רביעית שאני כאן במסגרות האלה של הברית המשותפת של ההליכה ביחד בין האקדמיה האוניברסיטה העברית לנציבות שירות המדינה. אבל ראשית אני רוצה להודות באמת לאוניברסיטה העברית על הכברת דרך. יש לנו מספר מסלולים של עשייה. אתם המחזור הפותח, המחזור שעוד שבועיים יסיים, שני המחזורים כאן, וכמובן פרויקט הדגל של תוכנית הצוערים לשירות המדינה, שבימים אלה אנחנו ממש בקצה של הליכי המיון, כבר עיקר הסינון נעשה, ובאוגוסט הקרוב אני אשוב לפה, וגם עוד שבועיים לקורס המסיים, אבל גם באוגוסט, לפתוח את הקורס הצוערים, שזו השקעה כבר כבדה מאוד, ושינוי ממש בתפיסה של הקליטה, ואני מקווה שזה יקה גלים ועדים. אז תודה על האכסניה הזו. חשוב לי לציין שהחיבור בין האקדמיה לבין גוף הביצוע, במקרה הזה נציבות שירות המדינה או שירות המדינה בכללותו, זה צינור חמצן רב חשיבות, והתוכנית הזו, כמו כל היתר שדיברתי, הם חלק מהמארג הזה, ומכאן החשיבות העליונה שלו. אני פותח סוגריים ומציין, במחזור הקודם, החצי של הקודם, כן, אנחנו הוספנו אפילו תקציב לטובת, מעבר לתוכנית האקדמית הרגילה, לטובת מנטורינג ועבודות שהכיוון הוא ליישם. כלומר, עבודות שיהיה להם ביטוי מעשי, יעזרו למקבלי ההחלטות, אם בנציבות שירות המדינה, אם בהנהלות המשרדים הרלוונטיים, לטובת, כדי לחבר בין האקדמיה למעשה. אז טוב, המדובר בלימודי תואר שני, כולם יודעים, וכאלה ודומיהם כמובן יש הרבה באוניברסיטה זו ובאחרות, אבל, ואני לא אמנה את היתרונות בללמוד את זה ולשרת בשירות הציבור וכו'. אני כן רוצה להביא פה רעיון שאני חושב שהוא נורא נכון, מה באמת לדעתי מייחד את המסלול הזה מיתר התארים השניים, אפילו במינהל ציבורי ואפילו ברשותכם באוניברסיטה העברית. בשם כך אני רוצה להביע איזה רעיון מהמקורות,
תתפסו ראש איתי ונגיע לזה. השיעורים התחילו. יש פרקי אבות, וזה אסופה של דברי חוכמה ואורחות חיים מאוד מעניינים, ובין היתר בסוף מסכת אבות יש התייחסות ל-48 עיקרים או פרמטרים שנורא חשובים לאדם הלומד. כלומר, איך האדם הלומד מגיע להישגים שלו. וזה נקרא שם 48 קנייני תורה, אבל באמת זה במובן לא התיאולוגי, אלא במובן הלימודי. לקראת הסוף, אם אני טועה פריטים 45-6, יש שני עיקרים. אחד, הלומד על מנת לעשות, והשני, זה הלומד על מנת ללמד. עכשיו, זה שמי שלומד על מנת לעשות מקנה ללימודים ערך, זה ברור. זה החיבור בין התיאוריה, בין התזה, בין האידאה, לבין המעשה, לבין הפרקטיקה. זה ברור שלימוד בשביל לעשות, עצם החיבור לעשייה מקנה ללימוד ערך מוסף, מעבר מאשר ללמוד סתם. אבל השאלה היא, מה זה הלומד על מנת ללמד? אם הכוונה שהלומד על מנת ללמד, כלומר, מי שהולך ללמוד להיות מורה, אז יש משהו, הוא קונה משהו בלימוד, אז לכאורה זה נכנס ללומד על מנת לעשות. כי במקרה הוא הולך להיות מורה, זה הולך להיות מהנדס, זה הולך להיות מנהל. מה התוספת שבלומד על מנת ללמד? יותר מזה, במקום אחר, זה שני פרקים לפני, גם כתוב שהלומד על מנת ללמד תורתו מתקיימת. כלומר, זה סוג של לימוד שכנראה סובר עוצמה חזקה יותר וביטוי חזק יותר וממשיות יותר. אז אני הרבה פעמים חשבתי על זה, ואני מודה שבשנה הזו, ואגב העשייה הזו, מסביב למכלול פעולות ההדרכה וההכשרה, יש לנו עוד כמה, כן, וקסנר, אלקה וכו', נראה לי שעליתי על הרעיון. הלומד על מנת ללמד זה לא מי שלומד בשביל להיות מורה. כי מי שלומד בשביל להיות מורה זה לומד על מנת לעשות. זה מה שהוא יעשה, וזה גם חשוב, וכמובן גם לזה יש ערך משלו. אני חושב שהלומד על מנת ללמד זה מי שתוך כדי הלימוד, הוא לא בא רק להקשיב ולרכוש ידע, אלא הוא בא גם לתת מעצמו. וזה, רבותיי, זו נקודת המפתח של החיבור הזה. יושבים פה אנשים עם DNA משותף, עובדי מדינה. עובד מדינה זה לא רק עובד, זה אורח חיים, זה חיים במסגרת כוללת עם מערכות כלליות, עם כללים בסיסיים משותפים. אם כל אחד במסגרות האלה יבין שהוא לא רק בא להקשיב, הוא גם בא להביא את התובנות שלו, את התובנות של הארגון שלו, את הלקחים, את הכשלים, אז תוך כדי הוא גם מלמד. נכון? המטרה היא ללמוד, בסוף מקבלים תעודה תואר שני מהאוניברסיטה העברית, אבל אם תוך כדי הלימוד תבינו שאתם פה קבוצה עם הרבה משותף, ויש לכם מה לתת אחד לשני. רבותיי, אני לא מגזים ואומר, אפילו יש לכם מה לתת למרצים ולמנהלי התוכנית. אם יהיה את ההפריה ההדדית הזו, אז הרי לנו ערך מוסף, כי אז התוצר של הלימודים יהיה הרבה יותר ממשי, וגם הלימודים יתקבעו ויושמו בצורה הרבה יותר חזקה. אז אכן, הנה לנו שני מייחדים בתוכנית הזו. אתם גם לומדים על מנת לעשות, כי בסוף אתם עובדי מדינה, אתם אותרתם מתוך קהל שאמור להיות עתודה ניהולית, חלקכם כבר, או כולכם למעשה כבר מנהלים בצורה כזו או אחרת, אבל כמובן אנחנו מדברים על העתודה לרמות הגבוהות יותר של הניהול. לכן אתם גם לומדים על מנת לעשות, זו הכוונה, וכמובן גם על מנת ללמד. הניסיון שלנו מראה שבקורסים של עובדי המדינה, של ניהול, אחרי זה אנשים מדווחים שהמון המון המון הם קיבלו. יש כאלה שהם
לא מעט מציינים זה כמרכיב ראשון במעלה ממה הם קיבלו מהעמיתיהם. גם לקחים, גם תובנות וגם הובלה של רעיונות. הרעיון, ודעו לכם, גם ניתנה הדעת על זה, ההרכב של הקבוצה ניתנה השתדלות. אני עצמי הרמתי אפילו טלפונים באופן אישי כדי לתגבר פה כמה חשוב לי שיהיו פה משרדים כלכליים ומשרדים חברתיים ומערכת הבריאות ומערכת הביטחון שקצת נסתרת, אבל פה גם צריכה להיות, וגם שיהיה ייצוג הולם, ערבים ונשים ופריפריה. יש לי מעט בעיה כי ירושלים היא ירושלים, אבל דעו לכם, גם החיפאים תופסים אותי מדי פעם ואומרים מה איתנו, קצת קשה זה, אבל צריך לתת את הדעת לכל ה... כי הרעיון זה לא רק צדק חלוקתי או שוויון, הרעיון הוא גם התעבורה של הדעות. ונורא חשוב שתבינו שאתם גם לומדים וגם מלמדים. לכן אין לי אלא לאחל לכם שתצליחו בלימודים, שגם תלמדו וגם תלמדו, ואיש איש במקומו, בתפקידו, אין הנוכחי ואין הבאים, שיעלה במדרגות הניהול, יביא לידי ביטוי גם את הניהול וגם את מה שהוא יקבל פה, את הדיבוק חברים הזה, את התובנות. אני רק אסיים בדוגמה קלה דווקא מהמחזור הזה, אני ממש נהנה לספר אותה. אני דיברתי לפני חודשיים בערך בפני מנהלי משאבי אנוש בבתי החולים הממשלתיים. הנציבות כינסה אותם לאיזה יומיים עיון, ימי עיון פה בירושלים, וכשאני דיברתי קדם לי מנהל מהשבק שנתן הרצאה על סוגיה מסוימת שמטופלת מאוד יפה באותו ארגון, הנושא של ניהול קריירה. ואיך הוא הגיע לשם? כי יוני שיושב פה מהנציבות ואחראי על מערכת הבריאות, ישב עם, אני לא זוכר את שמו, אבל בחור פה מהשירות, והדיבוק חברים הזה, הדיבוק חברים הזה יצר בכלל משהו שלא קשור לתואר, להפריה הדדית ולמשהו יישומי בעבודה. הרעיון הזה, אני עובד עליו נורא קשה. לפני שבועיים, יותר, קצת יותר, כינסנו פה בירושלים לארבע שעות את כל ראשי היחידות הממשלתיות, מבית חולים זיו בצפת, בית חולים בנהריה, עד דימונה, וכל מה שביניהם, מכל המערכות, ביטחון, בריאות, מנהל שיבה, מנהל רמב״ם, וכמובן המשרדים הקלאסיים, הסטטיסטיקן הממשלתי, הממונה על הגבלים עסקיים, כל ראשי היחידות. אגב, זה היה לראשונה בתולדות המדינה. וכל הרעיון הוא זה. כי חלק מהכינוס זה לא להאמין כמה יש עושר במקום, ואפשר להפרות ולהוליך את התובנות אחד מהשני. למשל ברפורמה שמתגבשת בימים אלו והצוותים שעובדים בנושא הגיוס והמיון, אני מביא את זה כדוגמה, אני ביקשתי את בכיר מאוד, שלמעשה נושא בכל הנטל הזה במוסד, להיות חבר בצוות. אתם עובדים על גיוס ומיון קשה, יש לכם תובנות, בבקשה להוביל, אנחנו שירות מדינה אחד, נקודת המוצא שלנו היא אחת, צריך להכיר גם בדברים המאחדים וגם בדברים המייחדים. זה לא אומר שכל מערכת זקוקה לאותם כללים, כי יש ייחודיות לכל גוף, והחיבור הזה, הקונפליקט הזה בין השלם לחלקיו, ומציאת נקודת האיזון היא המטרה, והפרויקט הזה, התואר הזה, הקבוצות האלה, הם חלק מהאתגר החשוב הזה. אז שיהיה לכם בהצלחה, עלו והצליחו. ורק כדי להמחיש את זה, אז אנחנו רוצים להעניק לך את בעצם את הניירות שעבדנו עליהם על הרפורמה לנציבות. אז זה ארבעת הניירות הראשונים, חלקם עדיין בעבודה, אבל זה התוצרים של המחזור הראשון, ואנחנו מקווים שהם יסיעו עזרה ל...
חלק מהיופי של התוכנית זה באמת המקום שבו אנחנו מתחילים לדבר ולחשוב ולעבוד כקהילה שמזינה ומפרה אחד את השני. אני חושבת שאי אפשר היה להגיד את זה יותר יפה, ואני מקווה שתרגישו את זה החדשים במהלך התואר, ושהבוגרים יכולים לספר על המקום שלכם כבאמת לומדים ומלמדים. ההבחנה שהרבה פעמים עושים בתוך מדע המדינה בין חיי מעשה לבין חיי רוח מציבה את האתגר המרכזי לאקדמיה. האקדמיה שהרבה פעמים רואה את עצמה כמקדמת מחקר, מצוינות במחקר וכולי וכולי, ויותר קשה לה לראות את המקום התורם החברתי שלה. חלק מהאומץ והתעוזה של האוניברסיטה זה לבוא ולהגיד, חלק ממה שאנחנו כאוניברסיטה ציבורית זה התרומה שאנחנו מסיעים לחברה הישראלית, למשל דרך תוכניות כאלה. ומהצד של האוניברסיטה אני מזמינה את פרופסור אבנר דשליט, דקן מדעי החברה, לתת את הצד שלו. בבקשה. ערב טוב. היה לי סבא, אבא של אמא שלי, שעלה לארץ אחרי מלחמת העולם הראשונה, ושני החברים הכי טובים שלו היו קדיש לוז ואבא אחי מאיר. קדיש לוז היה אחר כך יושב ראש הכנסת, ואבא אחי מאיר ברית הבריונים, אבל היה פעיל פוליטי, סטה לצד אחר מהקבוצה הזאת, וסבא שלי נשאר פועל בתנובה עד שיצא לפנסיה. ושאלתי אותו פעם, תגיד סבא, איך זה שקדיש לוז נהיה חבר כנסת ואבא אחי מאיר היה כזה פעיל פוליטי ואתה חבר שלישי במשולש נשארת פועל בתנובה? אז הוא אמר, תראה, היינו הולכים לאספות של המפלגה וקדיש היה נועם ואבא אחי מאיר היה נועם, ואז הייתי קם ואומר, מה שהם אמרו אני מסכים. אז מה שהם אמרו אני מסכים. אני חייב להגיד שממש אהבתי את הפרשנות לפרקי אבות, ואני צריך לזכור את זה. אבל באמת, מה שהם אמרו, אני מסכים, ואני לא רק אהבתי את פרקי אבות ואת כל הדברים שאמרת, ואת הגישה ואת האוריינטציה בכלל, שהנציבות מביאה לשיתוף הפעולה איתנו, אלא גם את הדברים של גיא, ואני רוצה בזה להתחיל את התודות שלי לפני שאני מברך. והתודות זה לבית הספר למדיניות ציבורית על שם פדרמן, לכל צוותו, גם האקדמי וגם המנהלי. אני חושב שהוא מקום נורא מיוחד בפקולטה, ואני אומר את זה כמי שבסוגריים, סוף סוף, סגור סוגריים, מסיים את תפקידו כדיקן בעוד 3 חודשים. ויש לי פרספקטיבה על כל המחלקות שכולן אני מאוד אוהב וכולן אני מאוד מעריך, אבל אין מקום כמו בית הספר למדיניות ציבורית, ואין מקום לא רק באוניברסיטה שלנו, אין מקום כזה בארץ. יש פה יחידה שמגויסת לא רק ללימודים, אלא גם לנשמה ולנפש של התלמידים, ורואה בכל אחד מכם איזה אוצר שצריך לטפח, וזה בכל מיני תוכניות, זה לא רק בתוכנית הזאת, בכל התוכניות, כולל התוכנית החדשה שתבוא עלינו לטובה, שוב בעזרת הנציבות של הצוערים, שזה פשוט מהפכה בגישה לאקדמיה, ממשלה, במובן הבירוקרטיה והשירות למדינה. אז אני חושב שחייבים להעלות את זה על נס ולהודות גם למומי וגם לגייל וגם למיטל ולאיפת ולכל הצוות שיושב פה. וזה נורא כיף לדבר עם גייל ולראות את האור הזה בעיניים שהיא מתחילה לדבר על התוכניות שיש לה לעשות עם הקבוצה של הסטודנטים. אז אני מקווה שהחבר'ה שמסיימים תיקחו את זה איתכם, תנצרו את זה בלב ותיקחו את זה איתכם מפה. אני מקווה שתרגישו שזה מה שהאוניברסיטה העברית, הפקולטה ובית הספר נתנו לכם, ואני מקווה שהחדשים תדבקו במהרה, החדשים, הצעירים, לא יודע איך לקרוא לכם, הירוקים, צעירים, אלה שפחות לא צעירים, תדבקו במהירות באווירה הזאת ותיקחו את השנה הזאת כמתנה ותיקחו את העמוק. היה לי איזה צ'אט קטן לפני כן עם עמי, שאני מכיר אותו מגלגולי הקודם כקיבוצניק, והוא אמר לי, שמע, זאת שנה, מה זה אינטנסיבית? אז נכון, השנה אינטנסיבית, אבל יש לכם את בית הספר לעזור לכם, יש לכם אותנו, הפקולטה, לעזור לכם אם אתם צריכים
כל משהו אל תתביישו לבקש, ממש תהנו. ועוד מילה אחרונה, אני ממש מברך על הנושא של היום, אני חושב שהוא נורא חשוב. אני זוכר שהיה לי ויכוח עם אחד ממנהיגי המחאה בקרב הסטודנטים, שטלפן אליי, אתם יודעים, כל שני וחמישי היה מישהו שהיה מטלפן אליי ואומר לי, שלום, אתה פרופסור למדעי המדינה, אני ממנהיגי המהפכה החברתית והמחאה החברתית, רציתי להתייעץ לך. אז אותו אחד היה באמת כנראה אחד מהמנהיגים, והוא היה אמור לכתוב טיוטה של מסמך שהיה אמור להיות מוגש למשרד ראש ממשלה, של מהן באמת הדרישות של המחאה. אתם זוכרים, הייתה תקופה ש... ואני אמרתי לו, תשמע, אז תשמע, יורדים עליכם בגלל שאומרים שיכול להיות שמה שאתם רוצים זה שיהיה פחות מיסוי ויותר תחרות במשק נגד המונופולים, ויורדים עליכם כי מצד שני אתם אומרים אנחנו רוצים יותר מיסוי כדי שתהיה מדיניות של רווחה וצדק חברתי, ובקיצור יורדים עליכם בגלל שכל שני וחמישי אתם מעלים טענה חברתית כלכלית שונה, אבל אתם אומרים משהו עקבי כל הזמן שלא כל כך שמים לב אליו, וזה תשתפו אותנו, תנו לדמוקרטיה להשתנות בארץ הזאת. תתחילו לספור את הציבור, תתחילו לספור את הצעירים, תתחילו להקשיב לקול של הצעירים. ואני חשבתי לפחות בתקופה ההיא שזה היה המסר הכי חשוב של התנועה הזאת. גם גיא חשבה ככה להכירי אותה. וזה התפקשש, אני חושב. לכן אני חושב שהפאנל היום הוא נורא נורא חשוב, ואני מתנצל אישית שבשבע יש לי עוד ישיבה, אז אני אצטרך לברוח, אבל עד אז אני אקשיב רב קשב. תודה ובהצלחה. אוקיי, ללא דיחוי, אנחנו עוברים לפאנל שלנו, ונמצאים איתנו באמת שלושה אנשים ש... ידברו על המחאה החברתית ועל הדמוקרטיה הישראלית מפנים שונות של שחקנים מעורבים, אם במחקר, אם בתקשורת ואם במחאה עצמה. ועד שהם ככה יבואו ויצטרפו אלינו לשולחן, אז אולי שלוש שאלות שאני רוצה לשים כדי לפתוח את הפאנל הזה ולאחריו את הדיון. ושלוש הנקודות האלה יוצאות כמובן ממה שאבנר עכשיו אמר, ומתייחסות לשלושה פרמטרים שאנחנו רוצים עליהם לשמוע בדיון הזה. פרמטר אחד זה באמת הסיפור של המדיניות החברתית הכלכלית, המקום שבו מחאה חברתית כל כך אדירה שמערבת אחוזים כל כך ניכרים מהאוכלוסייה בעצם שמה את האג'נדה החברתית כלכלית על השולחן, וחלק מהסיפור שגם אבנר רמז עליו זה השאלה איזה מין אג'נדה חברתית כלכלית, בין התחלת המאבקים על יוקר המחיה מצד אחד ועד לתפיסה יותר מעובה שדנה בשירותים ציבוריים, בשירותים חברתיים ובמקום של המדינה בייצור של התשתיות המשותפות. אז איפה פה התפיסה החברתית כלכלית והאם היא דיברה בכל אחד אחיד? שאלה ראשונה. אספקט שני, האספקט שאבנר דיבר עליו, תפיסת הדמוקרטיה. האם הסיפור של המחאה החברתית בא למחות כנגד הפוליטיקה של הזהות ותפיסת הדמוקרטיה הייצוגית הישראלית, בא לתת מודל ייצוגי אחר, או שבא להגיד יש פה דמוקרטיה שהיא דמוקרטיה השתתפותית, דמוקרטיה מלמטה, דמוקרטיה שרוצה שיתוף ציבור ומקום הרבה יותר חזק למעורבות החברתית והציבורית? אז האספקט של הדמוקרטיה. והסיפור השלישי זה הסיפור שאולי שמולי הוא המחבר שלו, התפיסה של הישראלים החדשים והשאלה של החברה הישראלית ודמות החברה הישראלית שנוצרת בדמות המחאה ואולי בגלגולים שלה להמשך. אז אלה שלושה אספקטים שנשמח גם עליהם לשמוע. אנחנו ניתן רבע שעה לכל אחד מהדוברים ואז נפתח את הדיון לשאלות מכם. אני מזמינה את פרופסור מומי דהן, ראש בית ספר למדיניות וחוקר בתחומי מדיניות כלכלית וחברתית, לפתוח את הדברים. בבקשה. לפני כמה דקות קרה לי משהו שלא שיערתי בחיים שיקרה לי. ניגשה אליי ילדה חמודה, הילדה של גיא רוניק, קוראים לה יעל,
ואמרה לי, תגיד, אתה מומי? אמרתי לה, כן. אז היא אומרת לי, יש לך שם מגניב. ואני חשבתי עד היום שזה שם מאוד מאוד בעייתי. אז תודה, יעל. כשהגעתי לכיכר באותו יום שבו היו 400,000 או מספר כלשהו, לא חשוב, מספר די גדול, אני יכול להגיד שמאוד התרגשתי באופן אישי. פעם ראשונה לראות בצורה כל כך משמעותית אנשים שצועקים, העם דורש צדק חברתי. עד אז ראיתי את זה רק בכיתה. את המושג הזה, צדק חברתי, לא ראיתי בשום מקום אחר, ופתאום אנשים מכל השבות, מכל הגילאים, מגיעים ואומרים דברים שפשוט הייתי המום, שערותיי סמרו, והם אמרו גם למי שלא כל כך הבין את המונח הבא, העם דורש מדינת רווחה בשבילי ובשבילך. העובדה שזה קודם כל בשבילי ורק אחר כך בשבילך זה רק בגלל החרוזים. זה צריך קודם כל להיות בשבילך ואחר כך בשבילי. אבל אני חושב שהדבר הזה הוא מאוד משמעותי. ואני חושב אחת השאלות, וזאת השאלה שמעסיקה אותי כבר הרבה זמן, זה למה פרצה המחאה החברתית. ואני רוצה להציע שתי השערות ואחר כך לדבר על על הדינמיקה של המחאה החברתית, כי הדינמיקה שלה היא מאוד מעניינת. למעשה, הסיבה שהמחאה החברתית פרצה, לטעמי, מאוד מאוד פשוטה. המוסדות הדמוקרטיים הרגילים לא מתפקדים. הם לא מתפקדים במובן שנוצר פער בלתי נסבל בין המדיניות הכלכלית לבין העמדות של הציבור. אדם שיוצא לרחוב, הוא לא מחכה ליום הבחירות, הוא אומר, מה שבעצם קורה כאן לא מוצא חן בעיניי, ולכן אני יוצא להפגין, אני יוצא למחות, ואני אגיד, המחאה החברתית הייתה מאוד מאוד מגוונת, והיו כל מיני שלטים, והיה שלט אחד שהיה כתוב עליו שהעם רוצה כל מיני דברים, שהוא בעצם משקף את הגוונים שהיו בתוך המחאה החברתית. אני אגיד שהיו למעשה שני זרמים מרכזיים בתוך המחאה החברתית, שהם שניהם התקיימו, ובמידה מסוימת, אני תכף אגיד, הם רק במידה מסוימת מתחרים. השערה אחת, שהיא גם זרם אחד, זה אגב לא השערות מתחרות, הן משלימות, שתיהן היו. אני אגיד אבל מיד שאני מאמין יותר בהשערה הראשונה, ומותר לכם לחשוד בי שאני משוחד. ההשערה הראשונה היא שהמדיניות הכלכלית בשנים האחרונות, שמה שאפיין אותה זה גירעון תקציבי נמוך, שזה דבר טוב, אבל הדבר המשמעותי שאפיין אותה, כי הגירעון הנמוך זה לא כל כך חשוב, זה צמצום של ההוצאה הציבורית לכל תחומי השירותים החברתיים, ובתוכם חינוך, בריאות ורווחה. הדבר המאפיין הנוסף היה מיקור חוץ של חלק מהשירותים החברתיים. והצד השני של המטבע היה שינוי מאוד דרמטי בהרכב המיסים. יותר ויותר המערכת המיסוי בישראל התהפתה, גם קודם היא הייתה יחסית די מיוחדת, אם להשתמש בלשון ניטרלית. יש יותר מיסים עקיפים שמוטלים על האוכלוסייה החלשה, ופחות מיסים עקיפים שמוטלים על האוכלוסייה החזקה. ומה שקרה בשנים האחרונות, למעשה הורידו בצורה דרמטית את המיסים הישירים, על החזקים ביותר, ואנחנו היום נמצאים באופן מאוד משמעותי עם שיעורי מיסים ישירים יחסית נמוכים בהשוואה למדינות המפותחות. השינוי בהוצאה והשינוי במיסים, צריך להגיד מילה לגבי הגודל של שינוי ההוצאה, בין 2003 ועד לפרוץ המחאה, ההוצאה הציבורית של ישראל ירדה בערך בין 7-8% תוצר, כל אחוז תוצר זה בערך 9 מיליארד שקלים, וכדי להמחיש לכם את זה, משרד החינוך
על כל גווניו, על כל חלקיו, על כל מערכות החינוך, זה 7% תוצר. כאילו, תחשבו שהייתה החלטה שסוגרים את מערכת החינוך. זה הדרמטיות שבה הצטמצמה ההוצאה. עכשיו, מישהו יכול כמובן לשאול את השאלה, מה אתה מבלבל את המוח ואומר שזה לא תואם את העדפות של הציבור? ואגב, כמעט בכל הרצאה, עד שפרצה המחאה החברתית, אמרו לי, אוקיי, כל מה שאמרת הוא נכון, אז למה אנשים לא יוצאים לרחוב? אני אגיד, זה לא, העובדה שאנשים יצאו לרחוב, זה לא ההוכחה. למעשה, העמדות של הציבור בישראל, כמו שהן באות לידי ביטוי בכל מיני סקרים, סקרי עומק, מבטאים את העובדה שהישראלים הם נוטים מבחינת העמדות הכלכליות שלהם יותר שמאלה. כאשר שואלים למשל בכל המדינות המפותחות ובכלל זה בישראל, מה העמדות שלך ביחס לכמה צריך לחלק מחדש את ההכנסות? ישראל בבירור, העמדות של הציבור הן בבירור נוטות יותר לכיוון האירופי, מאוד רחוקות מארצות הברית. לעומת זאת, במדיניות בפועל של מידת הנדיבות של הסיוע וכך הלאה, אנחנו יותר קרובים לארצות הברית. כלומר, יש פער מאוד מאוד גדול שאפשר לראות אותו בהרבה מאוד מדדים. יש מדדים ששואלים על סוציאליות לעומת קפיטליסטיות וכך הלאה. אז יש אין ספור אינדיקטורים שהעמדות של הציבור הן יותר נוטות שמאלה. עכשיו, זה לא אמור להפתיע שאלה הן העמדות של הציבור, משום ש... מדינה שנמצאת תחת איום קיומי ונדרשת להתגייסות, זה לא סביר שהיא לא תפעיל את מנגנון הערבות ההדדית בצורה יותר משמעותית. זה בלי להגיד משהו על התודעה היהודית הקהילתית של 2000 שנה. זה לא במקרה שהעם היהודי היה גנרטור מרכזי לרעיונות חברתיים, עוד כשדיברו על הלנת שכר, זה לפני 2000 שנים, עוד לפני שמישהו בכלל חשב על המונח מדינת רווחה. והפער הזה שהלך והתרחב, שבקצה שלו אנחנו רואים ויכוח בין משרד האוצר לבין נתניהו, שתומך בהמשך הפחתת המסים הישירים, המסים על החזקים, ומשרד האוצר שעד אז נתפס כשמרן שבשמרנים, גם הוא מתנגד כבר למדיניות הכלכלית. כלומר, זה הגיע עד כדי כמעט הייתי אומר אבסורד, ואני חושב שהפער הבלתי נסבל הזה בין המדיניות הכלכלית שהופעלה כאן לבין העמדות של הציבור הגיע לאיזשהו סף שממנו יוצאים לרחוב. כי מנקודת ראות כלכלית זה די משונה שפרצה המחאה, כי פרצה רקע של תנאים מקרו-כלכליים מצוינים. לא היה כאן משבר כלכלי מהסוג שהיה באיסלנד, אירלנד, או ארצות הברית, שאנשים, הבנקים נסגרו, אנשים נפגעו, החסכונות שלהם וכך הלאה, אלא, ואני חושב שזה קשור בצורה אדוקה לפער הזה שהתרחב בין המדיניות הכלכלית לבין העמדות של הציבור. אז זאת ההשערה שלי שאני מאמין שהיא הגורם המרכזי שהניע את המחאה. ההשערה השנייה נקרא לה השערת רולניק, ולא בגלל שהוא נמצא פה, אלא משום שהוא באמת... לא, של גיא רולניק הפעם, שגיא כותב עליה די הרבה, ואני אגיד כבר, גם ברמה הערכית, היא מאוד מאוד שונה מהשערה הראשונה. אם ההשערה הראשונה אומרת שאני יוצא למחות משום שאני דואג לכם, השערה השנייה היא, אני יוצא למחות כי אני רוצה לדאוג לעצמי. אוקיי? אני מיד שם את המנגנון הערכי upfront. ולמעשה אפשר לכלול בתוכה את מחאת הקוטג', מחאת פסק זמן, מחאת הדיור, כל הדברים שקשורים בעניין הזה. מה אומרת השערה הזאת? שוב, אני לא טוען שהיא לא התקיימה, היא התקיימה ועוד איך היא התקיימה, והיו גם אנשים שהחזיקו שלטים כאלה. הטענה הזאת היא אומרת בעצם שנוצר פה מצב שבו התרכז כוח מאוד משמעותי בידי מעטים, אני אוסיף לזה שההפרטה של
הנכסים של המדינה במשך שנים בעצם החריפה את הבעיה הזאת שבה הועתקה שליטה בענפים לא תחרותיים מידיהם של נבחרי הציבור לציבור של נבחרים. אותם הנבחרים הם אנשים שהם כמובן במגזר העסקי, ובעצם המאבק הוא בין המעמד הבינוני לבין הטייקונים, או אם לנסח את זה בצורה יותר ישירה, זה המאבק בין צרכני הסלולר, שזה כולנו, מעמד בינוני, לבין אותם טייקונים, נוחי דנקנר, אילן בנדו ושאול אלוביץ'. זה בעצם, מדינת ישראל יקרה לי, זאת אפילו תנועה, שאומרת, תשמע, נוצר פה מצב בלתי נסבל של, של מבנה שהוא איננו תחרותי בחלקים מהענפים, בענפים מאוד משמעותיים, סלולר, בנקאות, אפשר לתת רשימה מאוד ארוכה. וכתוצאה מזה, המחירים כאן יקרים מדי, ולכן אני יוצא למחות. כלומר, לא יוצאים למחות משום ש... הקוטג' הוא מוצר חיוני. יש לי הוכחה חותכת שהקוטג' הוא לא מוצר חיוני. אני לא, אף פעם לא אכלתי קוטג', ואני עדיין חי. כי אני רגיש למוצרי חלב, לכן אני לא אוכל קוטג'. אז זה לא בגלל שהקוטג' הוא חיוני, או פסק הזמן הוא חיוני, אלא משום שזה בלתי נסבל שיש אנשים מסוימים שבעצם גוזרים קופון משמעותי על חשבונם של כולם, ונוסיף עכשיו מימד נוסף שהוא מאוד משמעותי, אותם אנשים דואגים לשמר את המבנה התחרותי על ידי שליחת זרועות לכיוון השלטון. אם זה על ידי תרומות, אם זה על ידי רכישת עיתון, ואמצעים שונים שבעצם יש מעגל שמזין את עצמו, שמשמר את המבנה התחרותי, המבנה הלא תחרותי הזה. אבל צריך להגיד בצורה ישירה, הטענה הזאת, אני רוצה למחות משום שהמחיר יקר לי. לא משום שאני דואג למישהו אחר שהוא בעצם במצב הרבה הרבה יותר קשה. למעשה, אני הצגתי את זה בצורה מאוד מאוד גסה, אבל אני רוצה עכשיו לחדד נקודה מסוימת. המחאה החברתית עברה טרנספורמציה, שאנחנו בתוכה עדיין. נגיד בדיוק למה אני מתכוון. כאשר דפני ליף נוטה את האוהל הראשון בשדרות רוטשילד, היא בעצם, המחאה הזאת היא מתחילה כמחאה כדאיניקית. היא, המחיר של השכר דירה גבוה מדי, היא רוצה שהמחיר יהיה נמוך מדי, מה יותר לגיטימי מזה, אבל באותה נקודת זמן, היא דואגת לעצמה. המחאה החברתית, אני חשבתי בריל טיים, שאם המחאה תישאר במגרש הזה, היא לא תחזיק מעמד. אם היא לא תעבור למגרש החברתי, של, אני אפילו השתמשתי במונחים צדק חברתי, היא לא תחזיק מעמד. ובאמת זה מה שקרה. מה שקרה הוא שהמחאה עברה ממחאה כדאיניקית למחאה של צדק חברתי. למחאה שמוזכר, כשאני שומע את הצמד המילים מדינת רווחה, אני מבין שאני בעולם אחר. אני לא בעולם של היום הראשון שבו דפני ליף נתתה את האוהל שלה. אנחנו היום בנקודת זמן אחרת. אחד הדברים המעניינים שפרופסור מיכאל שלב כתב על זה לאחרונה, אחד הדברים, אחד המאפיינים המיוחדים של המחאה החברתית היא שהיא הצליחה לדלג על הזהויות השבטיות שגאיל הזכירה קודם. ולמעשה אנחנו, היה לנו, כיוון שאנחנו בעידן טכנולוגי מאוד מתקדם, יש דור ראשון, דור שני ודור שלישי. הדור הראשון קשה לי, הדור השני קשה להם. זה, קשה לי זה דפני ליף, קשה להם זה מדינת רווחה. והדור השלישי שבו אנחנו נמצאים, הוא שאני מבקש שיהיה להם גם כן קשה. למה אני מתכוון? בעצם המחאה החברתית היום היא הולכת ותופסת את המוקד הבא, שבעצם אני אקרא לו חלוקת הנטל וחזרה לזהויות השבטיות. המחאה החברתית היום היא על הקשר בין המשאבים למי ששולט במשאבים למי שתורם למשאבים. ובעצם אנחנו נסוגנו מנקודת הפתיחה
שהזכרתי. אבל אני חושב שעדיין, השערה של מדינת הרווחה היא עדיין השערה מאוד משמעותית בעיניי. והמבחן, ובזה אני אסיים, המבחן האולטימטיבי של המחאה החברתית הוא המבחן הפוליטי במובן הבא. אדם שיש לו עמדות מדיניות כמו של נתניהו, ועמדות כלכליות כמו של שלי יחימוביץ', למי הוא יצביע בבחירות? זה המבחן. תודה רבה. הרימו לחלל חטא, גיא. בוא נבדוק. אז אני מזמינה את גיא רוליק, שהוא מצד אחד האורח של דמרקר, ומצד שני המוח מאחורי חלק מהיוזמות, גם של שולחנות עגולים וגם של המודלים של דמוקרטיה השתתפותית. בבקשה. שהתקשרו להזמין אותי לדבר כאן, אז אמרו לי לדבר על השירות הציבורי, אז אמרתי להם, אני לא מבין בשירות הציבורי, אל תבקשו ממני. אמרו לי, לא, אתה רק תנחה את הפאנל. אמרתי, אם אני שואל את השאלות אז אין בעיה. אבל לפני שעה התברר לי שאני צריך גם לפתוח, אז נסעתי ושאלתי את עצמי, מה אני אעשה שאני צריך לנאום על השירות הציבורי, בעיקר שנמצאים פה המומחים לנושא הזה. אז אמרתי, טוב, דבר ראשון אני אגיד ליעל להתחנף קצת למומי. זה תמיד עוזר. אז אני תמיד מספר באירועים האלה סיפור שחלקכם שמעתם אולי ממני. מה אני עושה בסיטואציה הזאת? מישהו שמע ממני את הסיפור על איציק שמע בטוח, על יונס הזקן. לפני 150 שנה היה שיטפון גדול במרכז ארצות הברית. אני מתנצל, ירום. ירום שמע את זה 3 פעמים. אז אני אקצר. ורק יונס, וכולם מתו, ורק יונס הזקן שרד. והסיבה שבאו, שאלו אותו איך שרדת, אז הוא אומר, הדלת של הכנסייה הגדולה מעץ, קפצה על המים וזה, ועליתי, ומה אכלת? אכלתי גרגירי. וככה הוא מספר את הסיפור, סיפור מדהים, 5 ימים על דלת עץ של כנסייה. ואז הוא מספר את הסיפור, ואז בשלב מסוים הוא קודם, אני מספר את הסיפור, בעצם הוא מפסיק לעבוד ומספר את הסיפור, ואז הוא מגיע, הוא מזדקן, והוא מגיע לבית אבות, הוא שואל מה עושים פה, אז אומרים לו, תעשה מה שעשית. לפני שהיית בבית אבות, הוא אומר, לא עשיתי כלום, רק סיפרתי סיפור, הוא אומר, בסדר, ספר את הסיפור, אז הוא מספר לקשישים כל הזמן רק את אותו סיפור וסיפור, ואז הוא מת ועולה לשמיים, ובכניסה המלאך מקבל את פניו, הוא אומר לו, מה עושים כאן? אז הוא אומר לו, תעשה מה שעשית למטה. אז יונס אומר, אני לא עשיתי כלום למטה, רק סיפרתי את הסיפור לשיטפון וזה. אז המלאך אומר לו, סבבה, כנס, לקח בחשבון שנוח יושב בקהל. אוקיי, אז קחו את זה בחשבון שאני מדבר איתכם על, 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 על השירות הציבורי, ואני פשוט אעשה לעצמי חיים יותר קלים ממה שחשבתי, ואני אגיב לחלק מהדברים שמומי אמר, כי הם מכסים הרבה מאוד דברים. אני אתחיל קודם כל עם הסוף, עם מומי קרא לזה השערת רולניק, אז טוב שאנחנו נפגשים מומי, אני כנראה לא מספיק כותב בעיתון בנושא הזה, כי עדיין לא הצלחתי להעביר לך את המסר הזה, הזדמנות לזה. אני ממש לא חושב שאנשים יצאו לרחוב בגלל מחיר הקוטג' או בגלל מחיר הסלולר, יתרה מזאת, אני בטוח שהם לא יצאו בגלל הדבר הזה, אני יכול להעיד על זה בצורה, בגלל ש... אני ניסיתי להוציא אנשים לרחובות על נושא הסלולר והקוטג' והריכוזיות במשך 5 שנים או 7 שנים, וגיליתי אדישות מוחלטת של הציבור לנושאים האלה. כתבתי על זה 188 טורים החל משנת 2003, ונפגשתי עם המון אנשים, עם המון פרופסורים וכלכלנים ואנשי עסקים וציבור רחב, וניסיתי להסביר להם את הנזקים העצומים של מבנה המשק, מבנה הסקטור העסקי, וגיליתי אדישות מוחלטת בקרב הציבור לעניין הזה. הסיבוב הראשון בסלולר למשל, שניהלנו קמפיין כושל בתחום הזה, היה בשנת 2004, שאמרנו שצריך להוריד את הקישוריות לאפס, וזה שערורייה, וזה לא עזר. ואחר כך כל שנה, ערב חוק ההסדרים, הייתי מדבר עם כל מיני אנשים וכותב שצריך להוריד מחירי הסלולר. לא הצלחתי להשפיע לא על פקידי האוצר, לא הצלחתי להשפיע לא על דליה איציק ולא על אריאל אטיאס ולא על אף אחד ולא על כל מנהלי אגף התקציבים לדורותיהם. והציבור שילם
הציבור החלש, לא החזק, אני לא מדבר על זה, הציבור הבלתי מחובר, הבלתי מאוגד, הבלתי, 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 שילם 1,000 שקל בחודש, וזה היה בסדר גמור מבחינתו, והוא לא חשב לצאת למחות. כך שאני לא חושב בכלל שהמחאה הזאת קשורה למחירים, אני חושב שכאשר הציבור יצא והתחיל לדבר אחד עם השני, והיה התלכדות של כל מיני רעיונות, אז התחיל הנושא הזה לצוף, ואז פתאום אנשים אמרו, רגע, מה קורה פה בעצם עם הסלולר? ואנשים התחילו, בעצם אנשים הבינו מה קרה בשוק הסלולר או בקוטג', הם הבינו את זה רק, הייתי אפילו אומר, אפילו לא בשנה האחרונה, הייתי אומר בחודשים האחרונים, כי עד אז זה היה נחלט, מעט מאוד אנשים הבינו מה קורה בעצם בשוק הסלולר, וגם לא התעניינו בדבר הזה. אז למה בכל זאת פרצה המחאה? אני דווקא הולך לכיוונים היותר פחות כלכליים שאני רוצה לתאר את זה, ואני חושב שהמחאה זה תוצאה של איזה מהפכה תודעתית של איך הציבור תופס את עצמו ותופס את מה שקורה במדינת ישראל. אני חושב שחלק גדול מהבעיות הכלכליות שהיום כולם מדברים עליהן לא נוצרו בקיץ 2011, נכון שהיה את הקפיצה במחירי הנדלן שבאמת יצרה, הרבה מהדברים שמדברים עליהם קרו לפני הרבה שנים, אבל הציבור הישראלי היה כל הזמן הנרטיב הזה שאני קורא לו רק במקומות שלא מצלמים ושיש קהל קטן ומבטיחים שלא יצטטו אותי, אז אני קורא לזה הפרעת האישיות הנרציסיסטית הישראלית, שזה אומר שאנחנו פלא אדיר ונס כלכלי, ושהייתי שואל עד לפני 3 שנים אנשים, היו אומרים לי שישראל זה המדינה שהיא הכי צומחת בעולם, הכי מצליחה בעולם, עם הכי הרבה פרסי נובל בעולם, עם המערכת החינוך הטובה בעולם, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. והיה איזה סיפור כזה אדיר של הצלחה ישראלית, שכאילו תראה איפה אנחנו וכן הלאה. מה שתחזק את הסיפור הזה ונתן לו לגיטימציה וגושפנקה, זה ההייטק. וההייטק הוא מהווה 6-8%, תלוי איך סופרים משוק תלוי איך סופרים את ההייטק משוק העבודה, ובעצם רוב חלקי המשק הישראלי אינם, אמנם קוראים לנו סטארט-אפ ניישן, אבל רוב חלקי המשק הישראלי הם לא סטארט-אפ ניישן, אלא רחוק מאוד מסטארט-אפ ניישן. לפני חודש הגיע לישראל משלחת של דנים, שבאו ללמוד על סטארט-אפ ניישן, איך אנחנו עושים את הדברים המופלאים האלה, אנשי עסקים דנים, וניגש אליי לפני שדיברתי, והם רצו לשמוע ממני מדבר כמובן על הסטארט-אפ ניישן וכן הלאה, וניגש אליי אחד החבר'ה ואמר, שהוא סיפר לי שהוא דני, שהוא בארץ, והוא נציגה של חברת מרסק, שזה אחת מחברות השיפינג הכי גדולות בעולם, חברת דנית אגב, תכף נדבר על מדינת רווחה ועל הסיפור הישראלי בכל אופן, והוא הנציג שלהם באזור, אז אמרתי לו, טוב, אני הולך לדבר באמת על הפלא הכלכלי של ישראל, כאילו, ועל האינוביישן וכן הלאה וכן הלאה, אבל לפני זה תגיד לי, מה דעתך על הנמלים שלנו? כי אתה רואה בנצ'מרקים מאוד גדולים, הוא אמר, הנמלים שלכם כנראה הגרועים ביותר בעולם, בכל הבנצ'מרקים של מרס, של אפקטיביות, פרודוקטיביות, כמה זמן, פריקה וכן הלאה וכן הלאה. אמרתי לו, ואיך הנמל בעקבה? אז הוא אמר, נמל בעקבה מעולה. אז אמרתי לו, תגיד, אז מה אתה מציע לי עכשיו להגיד לחבר'ה פה זה? ירדן זה אחת המדינות הכלכלות המפגרות ביותר בעולם, לא נעים להגיד, לא פוליטיקלי קורקט, אל תצטטו אותי, ואנחנו זה, אז מה אני אמור להסביר להם שהנמלים אצלנו? אז בוא אני אגיד לך משהו, רוב חלקי המשק הישראלי זה לא סטארט-אפ ניישן, זה יותר גדול, יותר קרוב לנמלי, מה דעתך על זה? הוא אמר, באמת זה מוזר, כי זה לא מתחבר לסיפור של סטארט-אפ ניישן. אז אני חושב שוואנס קרה הדבר הזה שאנשים התחילו להבין שההייטק זה לא חזות הכל, ולאט לאט יש תהליך של התפוררות הנרטיב הזה, הסיפור הזה שבאמת כל אחד שרואה את הקשיים של עצמו אומר, טוב, אני אינדיבידואל שלא יודע לשחק בכללי המשחק, אבל פה העסק פורח ופה כולם משגשגים ואני אולי לוזר של השיטה הזאת, אבל השיטה היא בסך הכל בסדר. ואז בשלב מסוים שאנשים יוצאים לרחובות ושמתחיל הדבר הזה, אנשים פתאום אומרים לעצמם, רגע, אולי יש עוד הרבה מאוד לוזרים פה מסביבנו, ואז אנחנו רואים את המהפכה הזאת. עכשיו, מאז שפרצה המחאה, אני פוגש הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד פורומים, ושואלים אותי, ואז יש שאלות, תשובות, שואלים על הרבה מאוד דברים וכן הלאה, ואז מגיע הרגע שרוצים את הנקודה הארכימדית,
מה צריך לשנות במדינה כדי שהכל יהיה פה סבבה. אז קודם כל אין נקודה ארכימדית כזאת, ויש הרבה שורה של נושאים שאפשר לדבר עליהם, אבל בכל זאת שדוחפים אותי לפינה ושואלים אותי, אז רגע, אז מה צריך לעשות כדי שיהיה פה טוב יותר? אז אני מדבר על תרבות ועל ערכים וכן הלאה וכן הלאה, ואז אני אומר להם, רפורמה בשירות הציבורי. ואז יש אכזבה איומה בקהל. כלומר, מה זה, what the fuck? רפורמה בשירות הציבורי? מה זה בכלל? זה נשמע כמו, איך זה קשור בכלל למציאות וכן הלאה. אז יצא לי לדבר עם כמה אנשים בשירות הציבורי, אנשים חכמים שאני מעריך אותם, שגם חושבים שהדבר החשוב ביותר זה רפורמה בשירות הציבורי, שזה הדבר שיביא לשינויים הכי גדולים. אגב, סלולר, למה הסלולר עבד ככה? אם היה לנו פה רגולטור נורמלי, סליחו לי, לא היה צריך להיות גאון בשביל לדעת שחברות הסלולר עושות 55% אבידה, שזה הכי גבוה בעולם, ושמתנהלות בלי הון עצמי, עם חובות של 6 מיליארד שקל, והמחירי סלולר בישראל הם פי 3 במקומות אחרים בעולם. לא צריך להיות גאון בשביל זה, אף אחד לא טיפל בעניין הזה 5-6 שנים, אפרופו רגולציה וכן הלאה, והדברים שמומי דיבר עליהם, על הטייק אובר של הכוח, על הגורמים האלה. אז למה העניין הזה של שירות ציבורי לא תופס? אז קודם כל זה לא תופס כי זה לא סקסי, זה לא מוכר, וזה מסובך. אז קודם כל, מה זה סקסי? סקסי, אנחנו יודעים היום, זה מיסים למשל. אתה אומר לאנשים מיסים, הם בטירוף. צריך לקחת מיסים מזה ולתת מזה. בדרך כלל, כשאתה מבקש מאנשים פתרון למיסים, אתה רואה שזה משהו ריקורסיבי כזה. כלומר, הוא מתחיל באיזה מס, ניקח מזה, נעשה מזה. בדרך כלל, רוב האנשים בסופו של דבר מגיעים לאיזה משהו שלא עושה שום שינוי, אבל אין ספק שמיסים זה דבר שמאוד מדבר לאנשים, למרות ש מי כמו מומי יודע כמה שמיסים זה דבר מסובך, ומדיניות מיסים זה דבר מסובך, וכל הסיסמאות האלה של זה. אז אחד, בסדר, טייקונים זה סקסי, לפני שנה אסור היה לדבר על זה בעיתונות, אז זה לא היה סקסי, היה עניין אחר, אבל וואנס עברנו ודילגנו מעל הדבר הזה, וכבר מותר לדבר על זה, אז זה באמת סקסי. למה זה לא מוכר? זה לא מוכר הנושא של שירות ציבורי, כי לא ברור גם על מי אתה מצביע, כלומר, זה לא בדיוק הפוליטיקאים, לא ברור מה ומי וזה, אז לא יודעים על זה. ולמה זה מסובך? כי מה יותר מסובך מניהול של מערכות ענק? אין דבר יותר מסובך בזה. יש עכשיו 4 ועדות ממשלתיות או 3 ועדות ממשלתיות שרוצות לעסוק ברפורמה בשירות הציבורי, ועדת המשילות, ועדת הרפורמה, ועדה כזאת וועדה כזאת. ואנחנו יודעים שהנושאים הם סופר דופר מסובכים, זה בנושא מנהל, זה בנושא משפט, זה בנושא בנושאים, משלב הרבה מאוד נושאים. אבל אני עדיין חוזר, למרות בכל מקום אני עדיין מתעקש על הדבר הזה, ואני אומר שהרפורמה בשירות הציבורי זה הדבר המשמעותי ביותר, ואם נפרק את כל ההיגדים של המחאה החברתית, אספר לכם סיפור, לפני 3 חודשים הוזמנתי, ואני עושה הרבה תרגילים כאלה, הוזמנתי על ידי אחד הגופים הציבוריים הגדולים בישראל, עירייה גדולה, להיפגש עם 60 אנשי אגף הכלכלה והכספים והארנונה, כל האנשים שאמורים לדעת את לוח הכפל בעירייה. וישבתי איתם זה ודיברנו על המחאה החברתית ועשינו הגדים על המחאה החברתית. טוב, אז הם עשו 20 בעיות של מחאה חברתית וסימנו אותם וכתבנו אותם, ואז אמרתי, אוקיי, בוא ננסה להבין למה. לא רק למה זה יקר, למה זה זה. ואז כל פעם שאלתי אותם, תגידו, איפה הארנונה נכנסת פה? במחיר הזה למשל, יש רכיב ארנונה? כן. ועברתי איתם, איפה נכנס הנושא של הליכי הרישוי? כלומר, לקחתי את הדברים שהם עושים, והכנסתי אותם בכל אחד מהסעיפים שלהם, ואמרתי להם, תראו, יכול להיות שיש קשר בין המחאה החברתית לבין השירות הציבורי ולבין העירייה, וכמובן הם אמרו שיש קשר גדול, ואז התחלתי בשאלות מאוד חביבות עליי, שאני עושה את זה הרבה בשנה האחרונה. אני מבקש מהם שחלקו את האנשים בחדר ואת האנשים בעירייה ל3 חלקים. החלק הראשון, אני אומר להם, תחלקו את עצמכם לעובדים המעולים, הפרודוקטיביים, הטובים, שבאים, כמו ששמעתי פה משה אמר, שבאים עם אור בעיניים לעבודה והם מקצוענים. זה החלק הראשון. החלק השני זה אלה שהם ממש ממש גרועים והם לא עושים את הדברים כמו שצריך וכן הלאה, ואין להם אור בעיניים ואין להם מקצוענות. בינתיים איבדתי רק שני אנשים מתוך הקהל, זה יפה.
יפה. והחלק השלישי זה אלה שהם מיותרים בתוך המערכת. אני לא יודע אם אתם יודעים, יש חשד, יש סברה, שבחלק מהמקומות בשירות הציבורי ובסקטור העסקי יש אנשים מיותרים. טוב, איך החלוקה? מומי? איך החלוקה, ירום? ירום שמע אותי כבר. 100% מצוינים. לא, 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 לא. מי אומר, מי יכול להגיד לי? עשיתי את התרגיל הזה ב-30 מקומות בחצי שנה האחרונה. החלוקה היא שליש, שליש, שליש. עשיתי את הדבר הזה בכל פורום, למשל הפורום האחרון שעשיתי בו את זה, זה הפורום של מנכלי כל משרדי הממשלה. עשיתי את זה בדרגות הנמוכות ביותר בשירות הציבורי ובדרגות הגבוהות ביותר. עשיתי את זה בפורומים שונים ומשונים. השאלה הבאה, בוא נהיה קצת אפילו עכשיו שלך פחות פוליטיקלי קורקט, חכו, רגע, זה רק התחלנו. השאלה הבאה ששאלתי את החבר'ה בעירייה, השאלה הבאה ששאלתי את החבר'ה בעירייה, שאלתי אותם כמה מפה מהחבר'ה פה יש להם קביעות. 80% מהחדר יש להם קביעות. ואז אמרתי להם, אוקיי, ונניח שלא היה לכם קביעות, מה היה קורה? מה היה קורה לארנונה? מה היה קורה לאפקטיביות? מה היה קורה לשליש, לשליש האלה שתיארנו? מה לפי דעתכם התשובה? אל תיראו כל כך בשוק. כן. אז זה חוזר וחוזר ואומר שהם חושבים שהמערכת הייתה יותר טובה. לא, הם לא רוצים לאבד את הקביעות שלהם. לא, הם רואים יתרונות מאוד גדולים בקביעות שלהם. אבל שלוש, הם כן חושבים שרפורמה בשירות הציבורי תשנה דרמטית את, את הדבר הזה. טוב, אני רוצה לסיים, אז כמה מילים לגבי השיח. אז קודם כל, השיח בכלל לא נמצא במקום הזה של רפורמה בשירות הציבורי ושל השירות הציבורי וחשיבות ה... הציבורי, איפה הוא כן נמצא? מומי דיבר על כמה דברים, גודל ההוצאה. אני חושב שגודל ההוצאה זה פרמטר דפוק נורא כדי למדוד דברים, לא רק בסקטור, כלומר מי שבסקטור העסקי יודע את זה, אנחנו יכולים להשוות שתי חברות, להגיד עם אותו גודל הוצאה, אחת היא אפל והשנייה היא נוקיה, אוקיי? לשתיהם יכולה להיות אותה הוצאה. גודל ההוצאה זה דרך מאוד גרועה. פעם השתתפתי שהיה המשבר הפיננסי במשק והמצב אצלנו לא היה טוב, אז לחשכ"ל הייתה מצגת שבו הוא רצה להראות רק דברים חיוביים. וכבר אז מערכת החינוך בישראל התחילה להידרדר בנתוני פיזה וכן הלאה, אז ישבתי איתו במצגת וראיתי, אמרתי לעצמי, מעניין מה הוא יעשה שנגיע לחינוך. אז ראיתי שבסלייד שלו לחינוך, אז זה היה המצב, היום זה כבר לא, הוא הראה שההוצאה לחינוך בישראל היא מהגבוהות בעולם. זה שהתפוקה כבר הייתה, התוצאות היו לא טובות. אז אנשים רוצים לדבר במונחים של הוצאה ומונחים של אחוזים, ולא רוצים לדבר במונחים של איך הכסף הזה יוצא ומה האפקטיביות של הכסף הזה, וזה מביא אותי כמובן למדינות הרווחה האלה שמומי דיבר עליהם. אז בסדר, אם אנחנו נשווה את, יש אנשים שאומרים בוא נהיה שוודיה, או בוא נהיה דנמרק, או בוא נהיה פינלנד, ומה עושים שם? עושים שם 55% תוצר או הוצאה או 60% תוצר. השאלה היא, למשל, האם בשוודיה כולם משלמים מיסים, כן משלמים, או מה שיעור האנשים שמשלמים מיסים, ולאן הולך הכסף הזה, לאן הולך את ההוצאה הזאת, זאת שאלה שאף פעם לא נשאלת, וככל שחוקרים ולומדים את מה שקורה בשלוש המדינות האלה, רואים שזה הרבה מעבר לאחוז התוצר. ואני רוצה להזכיר גם שבשנת 2000, בסוף שנת 2002, מומי ואני דיברנו עליה, ההוצאה הציבורית בישראל כאחוז מהתוצר הייתה 60%. האם היינו אז מדינת רווחה, עליזה ושמחה? כמובן שלא, וגם לא היה נרטיב כזה, וגם לא היה סיפור כזה, והשאלה היא כמובן, לאן הולך הכסף. אני חושב שיש אתגר לכולנו, כולנו, זה אני אומר, בטח התקשורת ובטח אחרים, להתחיל לקחת את המחאה למקומות קצת טיפה יותר מסובכים, ולדבר הרבה מאוד על הנושא של השירות הציבורי. השבוע פגשתי קבוצה של חבר'ה צעירים, מוכשרים, בגילאים של 30-35, מצטיינים בתחומם, הן באקדמיה, הן בעולם העסקים, והן בשירות הציבורי, שאמרו לי, יש לנו רק בעיה אחת, אי אפשר לחדור לעמדות של ניהול ביניים בשירות הציבורי, אפשר רק לחדור מלמטה, והם, כאנשים שנמצאים בתוך השירות הציבורי, חושבים שזה נזק מאוד גדול. זה סוג הסיפורים, זה סוג הרעיונות, זה סוג הדברים שבכלל לא נמצאים
בתוך השיח של המחאה, ואני חושב שהמחאה היא הזדמנות להכניס עכשיו לתוך השיח רעיונות הרבה הרבה יותר יותר מורכבים. עכשיו מומי סיים, אז אני אסיים זה. מומי אמר, המבחן הוא האם נראה שזה שיש לו את הדעות המדיניות של ביבי ויש את הדעות הכלכליות של יחימוביץ', נראה מה הוא יצביע, אבל פי זה המבחן. אני דעתי טיפה שונה, מומי. אני חושב שהמבחן הוא לשאול את אלה שתומכים בדעות הכלכליות של שלי, מה הם בדיוק הדעות הכלכליות של שלי? וכי אני שואל את זה המון אנשים, את השאלה הזאת, גם את שלי אגב, ואני לא מצליח תמיד להבין את העמדות של הרבה מאוד אנשים. אני למשל לא מבין את העמדה של ביבי בנושא הפרטה. לא מבין אותה. דיברתי איתו על זה, קראתי, לא הצוונתי עדיין את דעתו בנושא הפרטה ובנושא חינוך ובהרבה מאוד נושאים, כי אני חושב ש... מה זה? הוא פשוט בעד. לא, אני לא יודע אם הוא בעד, שאתה מסתכל באמת, אתה לא באמת מבין מה הוא בעד, אתה שואל אותו למה הוא בעד ומה זה הפרטה, ואתה יורד לפרטים, אתה כבר לא רואה שהוא בעצם בעד, וקנה לגבי שלי. אז קודם כל, אני מודה, אני כל הזמן קורא ומדבר עם פוליטיקאים מהימין ומהשמאל, ואני לא מבין מה העמדות הכלכליות שלהם ברוב הנושאים. כלומר, אני מבין את הסיסמאות, אני לא מבין את העמדות, ולכן זה גם לא מפתיע שהציבור אין לו מושג בעצם על מה מדובר. כלומר, אני לא חושב שהגענו כבר לבעיה שאנשים יש דעות ברורות לצד הזה, דעות ברורות לצד הזה, ואנשים עכשיו צריכים לבחור. אנחנו מאוד רחוקים מהמקום הזה והנקודה הזה, אבל זה תהליך שיצאנו לדרך, והוא מאוד, ולכן אנחנו כולנו מאוד אופטימיים. תודה רבה. חן חן, באמת יש פה הרבה נוח בקהל, אז אנחנו נשלח לך גם את התיק ששמנו על השולחן של הנציב, כי הוא דן ברפורמה בשירות הציבורי, אז תוכל להן ולראות מה אתה חושב אחרי זה. שמולי, בעצם איציק, הוא בכלל לא ידע שהוא כזה, אז לקחו פה את המחאה ועשו ממנה כל מיני דברים, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לשמוע מפי הסוס ומפי הגבורה איך אתה רואה את הדברים, ואולי גם עם המבט של לאן זה הולך, לא רק מאיפה זה בא. בבקשה. טוב, שלום לכולם. תמיד כיף לחזור הביתה. למרות שעדיין לא עזבתי, ואני לא הולך לעזוב בשלוש שנים הקרובות כנראה, בגלל התזה. אבל, anyway. טוב, אז הוצגו כאן שתי גישות שבחלקן הן נפגשות, ובחלקן הן אפילו די סותרות. אני חושב שמקום טוב להתחיל בו, כשמדברים על המחאה החברתית, זה קודם לשאול את עצמנו מה זה צדק חברתי, כי אחת הביקורות היותר גדולות על המחאה החברתית, היא שהיא מכילה בעת ובעונה אחת כל כך הרבה בעיות שהצטברו בחברה הישראלית. אז קודם כל צריך לקבל את הדבר הזה בהבנה, באמת הצטברו הרבה מאוד בעיות בחברה הישראלית, ועד שקרה פה מגה אירוע חברתי, אז אין לנו כל כך הרבה מה להתפלל מהעובדה שאנשים באמת הגיעו לכיכרות ולרחובות, כדי להביא לקדמת הבמה קודם כל את הבעיות שמטרידות אותן. אבל אני חושב שאולי הגדרה פורמלית שאני יכול להציע לצדק חברתי, היא אולי הגדרה הבאה, כאשר הממשלה שלי או המדינה שלי מאפשרת לכל אחד ואחת מהפרטים בה סיכוי שווה להצלחה. סיכוי שווה להצלחה לא אומר לרגע שכולם מדברים, מקבלים את אותו הדבר. סיכוי שווה להצלחה אומר ששירותים אלמנטריים, בסיסיים בחברה לא צריכים להיות נגזרת של באיזה אזור אני גר בארץ וכמה כסף יש אבא שלי בחשבון הבנק. הגדרה אולי פחות פורמלית למחאה החברתית ולצדק חברתי. מומי, אתה הצלחת לכלוא את זה בשפה כזה, במשפט אחד, מאוד מאוד יפה, על אותו פער שהוא לא סביר כבר בין הממשלות שנבחרות וההחלטות שהן מקבלות ובין העמדות של הציבור. אז אני חושב שאם היית הולך לכיכר, כשהלכת לכיכר ושאלת את האנשים למה באת היום, אז מעבר לעובדה שכל אחד נתן את הסיבה המיידית, אחד אמר דיור ואחד אמר קוטג', אז הייתה תחושה כזאת שיש כאן יותר מדי אנשים שעושים את המסלול הנכון, שהולכים לצבא,
אחרי זה הולכים לאוניברסיטה, יוצאים לשוק העבודה, משלמים מיסים ועושים מילואים, ובסופו של דבר, במוקדי קבלת ההחלטות, הם לא נספרים. אז זו לא הגדרה שהיא לא מדעית והיא לא מדויקת, אבל אני חושב שהיא כן משקפת איזשהו הלך רוח ציבורי. ואני חושב שמעבר למימד החומרני והמטריאליסטי, בעיניי המחאה החברתית הזו היא דבר אחד נוסף. היא מחאה שהיא גם ערכית ואידיאולוגית, ואני חושב ששבוע אחר שבוע אנשים חזרו לכיכרות ולחובות, קודם כל כדי להזכיר לעצמם ולחברים שלהם גם, וגם כמובן לממשלה שלהם, איזו חברה ישראלית הם רוצים לראות כאן בעוד כמה שנים. ואני חושב שגם אנחנו הצעירים חייבים להסתכל על העניין הזה מנקודת מבט נוספת. כי פתאום מחאות חברתיות קורות בכל מיני מקומות בעולם. יש תנועות אוהלים בכל מיני מדינות באירופה, בארצות הברית, בלונדון, מאומות באתונה, ובמבט ראשון אתה אומר לעצמך, בסדר, כל החקום והרקע שלו והנסיבות שלו, ומה קשור בכלל גוש היורו שנסדק ואביב העמים הערבי ומחאות האוהלים בכל מיני מקומות בעולם. אבל תסתכלו טוב ותבחינו בעובדה שבכל אחד ואחד מהמקומות האלו קורה דבר מדהים. אנשים צעירים קמים בבוקר ופתאום שואלים בכל רם שאלות שהן לכאורה טריוויאליות. איפה איך נראית המדינה שלי, ואיך היא הייתה אמורה להיראות, איך אני רוצה, לאיזה כיוון אני רוצה שהחברה שלי תלך, ולאיזה כיוון היא הולכת בפועל. ואותם אנשים צעירים קמים, לוקחים אחריות, ומנסים להוביל שינויים במקומות שבהם הם חיים. ואנשים כמובן הולכים אחריהם. ואני אגיד לכם סוד קטן, בינינו הסטודנטים, הגבולות הגיאופוליטיים לא תמיד משחקים תפקיד. שהייתה מהפכה הירוקה בטהרן לפני שנתיים או שלוש. העובדה של ישראל אין יחסים דיפלומטיים עם ישראל, עם איראן, עם הממשל בטהרן, לא מנעה מאיתנו לנסות וליצור קשר עם הסטודנטים, עם ארגוני הסטודנטים, רק כדי להביע את הערכה ואת באמת את ההתפעלות מן העובדה הבסיסית שיש אנשים צעירים שמנסים להוביל שינוי מאוד מאוד משמעותי, אפילו לפעמים במחיר החיים עצמם, במקום שבו הם חיים. בעיניי הדבר הזה כמובן גם מתחבר באופן אינרנטי לתפקיד של הסטודנטים בחברה. ובעיניי תפקיד הסטודנט בחברה לא יכול להסתכם ברכישת השכלה ובקניית דעת. תפקיד הסטודנט בחברה זה קודם כל להיות מעורב ומעורב במה שקורה סביבו. כשדברים לא טובים קורים, אז התפקיד שלנו כסטודנטים זה לקום ולהגיד משהו בנידון וגם לעשות משהו בנידון. וצריך להגיד את האמת ביושר, יותר מדי שנים הסטודנטים בישראל לא היו במקום הזה. סטודנטים בישראל, ואני אומר לכם את זה במלוא האחריות, כי אני חברים בייחוד לסטודנטים האירופאי, אז אני מכיר את ההתאחדויות לפני ולפנים, כשזה נוגע למעורבות חברתית, הסטודנט הישראלי הוא במקום הראשון בעולם. אני מדבר מעורבות חברתית במובן של פרויקטי פרח, אם תרצו. כשזה מגיע למישור של לבוא ולתת סטייטמנט, על מדיניות חברתית כלכלית, אז אנחנו הרבה מאוד זמן היינו הרחק מאחור. ובישראל אין שום דבר שדורש תיקון יותר מהעמדות של האחר. ודווקא אני חושב שמתוך תיקון עצמי שאנחנו עשינו גם לעצמנו בקיץ האחרון, אז פרצה איזושהי מחאה מאוד מאוד גדולה. בכלל, תמיד יש איזושהי שאלה שעולה, מה הרגע שאתה לוקח איתך הלאה? אז היו כמובן הרבה רגעים כאלה, אבל אני חושב שהרגע המכונן מבחינתי במחאה החברתית הגיע בשבוע השני. בעצם הסטודנטים כבר התחילו, יחד עם שותפים נוספים כמובן, להקים ערי אוהלים בכל מיני מקומות בארץ. ראש הממשלה או הממשלה מזהה שהסטודנטים הופכים להיות עמוד תווך במחאה החברתית, במובן הארגוני, הכלכלי, גם האידיאולוגי. ובעצם אני נקרא ללשכת ראש הממשלה, ומה אני אגיד לכם, פורסים בפנינו את חבילת החלומות והטבות של הסטודנטים בישראל. כל תקוות וחלומות מנהיגי הסטודנטים בישראל נמרחו על דף A4. רק כדי לסבר לכם את האוזן, כפרי סטודנטים, מעונות סטודנטים, תחבורה ציבורית, 50% לסטודנטים, שנה אקדמית ראשונה בחינם לסטודנטים, וארנונה בחינם לסטודנטים. אבל מה אתה גם מחיר הוא מאוד מאוד ברור.
שהסטודנטים יקפלו את הרי העולים שלהם ויחזרו לתוך הקמפוסים. ולמה זה רגע שהוא מכונן בעיניי? כי בסוף, עם כל המילים הגדולות, אדם פודד את הנפש שלו במעשים קטנים. וזה היה רגע של דילמה, שבו כל ההטבות הם ככה במרחק נגיעה, ובסוף אתה צריך להחליט התאחדות הסטודנטים מהי. היא רק ועד העובדים של הסטודנטים, או היא גם הארגון החברתי הכי חשוב במדינת ישראל, או לפחות אומרת לעצמה ביושר שהיא רוצה להיות כזו. האם המחאה הזאת היא רק על הנחה בתחבורה הציבורית לסטודנטים, או האם המחאה הזאת היא באמת על איזשהו חזון חברתי-כלכלי, או מדיניות חברתית-כלכלית אחרת שאנחנו שואפים עליה. מילה אחת על הישגים וכישלונות, כי זה הרי משהו שבישראל אי אפשר בלעדיו. אנחנו במרחק של פחות משנה מקיץ 2011, כבר אני מגיע לכל מיני מקומות ויש ניתוחי עומק על המחאה החברתית, ואוהבים כבר לקטלג את זה במונחים של כישלון או אכזבה או הישג. אני חושב שמחאה או אירוע בסדר קודל כזה, אי אפשר בכלל לדבר עליו במונחים של כישלון או של אכזבה. אני חושב שקודם כל נקודת מוצא היא שהישג אולי חסר תקדים, ואני אומר את זה על אף עובדה שאני יודע שבישראל לא נהוג לדבר במונחים של תודעה, אבל בכל זאת אני חושב שאותו שינוי תודעתי שנעשה כאן בחודשים האחרונים, שיש איזה ביטוי, כמו מי הביא כמה דוגמאות וגם גיא הביא כמה דוגמאות, אבל כל זה תולדה של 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 אופן חשיבה אחר היום של הישראלי הממוצע. מקודם הזכירו את הישראלים החדשים, בעיניי, שאני חשבתי מה הדבר האחרון, מה השורה התחתונה שלי חשוב להגיד בפעם האחרונה שאני עומד מול האנשים, אז הייתה העובדה הבסיסית הזאת שפתאום הישראלים לא רואים יותר את המציאות כתמונה דוממת וקפואה. פתאום הם מאמינים ביכולת שהם להוביל שינוי, ולא רק מאמינים, הם גם עושים משהו בנידון. תראו מה קורה במגזר העסקי. זה גם ביטוי לפתאום לאמונה וליכולת של הישראלים, לאמונה שלהם בזה שהם יכולים פתאום להוביל שינוי. הם מזהים עוולה, והם יותר לא יושבים בבית, מסתפקים בלשבת מול הטלוויזיה ולהגיד ככה זה. פתאום הם חושבים שהם יכולים לעשות משהו בנידון, גם אם זה מתחיל באיבנט קטן בפייסבוק. אגב, זה גם ביטוי לצורך הישראלי שלנו כל כך לראות תוצאות כאן ועכשיו. תוצאות עדיין לא מגיעות בצורה דרמטית מהדרג הפוליטי, אז צריך גם להתמקד בדברים אחרים. אני לא חושב שהבעיה המרכזית של ישראל זה מחיר הקוטג' או מחיר הפסק זמן. אני גם לא כלכלן, אז אני גם לא קטונתי מלקבוע אם יש בעיית ריכוזיות או אין בעיית ריכוזיות. אני כן קורא את ה-188 תורים של גיא בשקיקה, אבל אני חושב שהריכוזיות היא מילה שיש בה יתרון מאוד מאוד גדול, אבל יש בה גם חיסרון מאוד מאוד גדול. יש בה יתרון גדול מכיוון שאם, אני חושב שזה גם יש פה זכויות גדולות לדמרקר לפני המחאה. אם יש משהו שהאג'נדה הזאת עשתה, היא פתאום פתחה את השיח החברתי-כלכלי לכל מיני, לקהלים חדשים. פתאום מושגים כמו מדיניות פיסקלית, ריכוזיות, מושגים שפעם נזרקו לחלל האוויר, למורה לחינוך מיוחד כמוני, אוקיי? אז אני אגיד לכם מה הייתי עושה. אני הייתי הולך לחדר, הייתי אומר לחברים שלי, אוקיי, הבנתי, אנחנו יותר לא מדברים בשדה החברתי, המקצועי והכלכלי, אנחנו מדבר אידיאולוגיה. בשדה הזה אנחנו יודעים להתמודד. ופתאום, השיח החברתי-כלכלי נפתח כל כך הרבה אנשים. יחד עם זאת, משהו שאני חושש ממנו, ואני לא קובע פה סטיינטמנט, כי אני לא כלכלן, אם יש בעיית ריכוזיות או אין בעיית ריכוזיות, היא העובדה שפתאום המילה ריכוזיות הפכה להיות מילת קסם, שבעזרתה ייפטרו כל הבעיות והתחלואים של הכלכלה והחברה הישראלית. ואני לא חושב שזה המצב. אנחנו בבית ספר למדיניות ציבורית, אז אם אני צריך להגדיר את הבעיה של מדינת ישראל, היא חוסר היכולת המתמשך של הממשלות שלה לקבל החלטות, ולקבל החלטות שהן הולמות בצורה מדויקת את הצרכים של החברה והכלכלה. ואתה רואה את זה כחוט השני, עובר ממש כמעט בכל הנושאים. אתה פוגש את זה בחוק טל, ואתה יכול לפגוש את זה בדיור בר השגה. דיור בר השגה, זה הדגל של המחאה. מישהו מעלה על דעתו פה בחדר הזה, גם הסוציאליסטים וגם הקומוניסטים וגם הקפיטליסטים וכל מי שביניהם, שראש הממשלה הזה באמת מאמין שדירות ברות השגה צריכות להינתן למשפחות מרובות ילדים ולא למשפחות עובדות?
אני לא חושב שזה המצב. ולכן אני חושב שאם צריך למסגר את הבעיה, אז אני הייתי שם את הפוקוס הזה. אני חושב שאם אני מדבר על הישגים, אולי ראשון אני אזכר גם כישלון אחד, אבל צריך להתייחס לזה גם בהסתייגות מסוימת. המחאה עדיין לא הצליחה לקחת את אותה אנרגיה שהצטברה בכיכרות וברחובות, ולתרגם אותה לכיוון פעולות משמעותיות שגם יעשו איזשהו מפנה דרמטי בתוך המערכת הפוליטית. כשאני מדבר על מפנה דרמטי, אני לא מדבר על להמליך מפלגות וראשי ממשלה ולהוריד אחרים. זה לא מונחים שאני חושב בהם, גם ההתאחדות, בגלל הרכב הפוליטי שלה, לא יכולה להיות במגרשים האלה הפוליטיים המפלגתיים. אבל בכל זאת, אם מקודם הזכירו את המילה דמוקרטיה, אז יש איזשהו פרדוקס בתוך המחאה, שנוגע לשחקנים מסוימים. מצד אחד, מחאה חברתית, מה כמו מחאה חברתית, הוא אירוע מרהיב וחשוב מאוד בחיים של מדינה דמוקרטית. מצד שני, יכולתם לזהות בתוך המחאה החברתית תופעה אצל חלק מהשחקנים של, שהיא במהותה אנטי-פוליטי. כל מה שפוליטי נתפס פתאום כמגונה. שיחה עם ראש הממשלה היא דבר פסול. איזשהו מגע עם המערכת הפוליטית זה דבר שהוא לכאורה מגונה. ואני חושב שחשיבה במונחים כאלה, לא רק שהיא לא מקדמת והיא לא תכליתית, היא גם יכולה להיות די מסוכנת. כי שימו את עצמכם רגע בנעליים שלי, יום אחרי הפגנת המיליון. הגעתם לאירוע עשי, 500,000 איש ברחובות, ועכשיו מה אתם עושים עוד? 6 ימים. מה אתם עושים? אם אתם אומרים לעצמכם שהמגרש הפוליטי, שיח ושיג עם המערכת הפוליטית, הוא לא לגיטימי, לכאורה, מה אתם עושים מחר בבוקר? אני אגיד לכם מה אתם עושים. אתם עושים הפגנה מעט יותר מצומצמת עם כמה מאות אנשים, מול עיריית תל אביב, שגולשת גם לאלימות, כי אם יש 500,000 איש ברחובות, והממשלה לא מקשיבה, אולי אנחנו צריכים לעשות דברים יותר רדיקליים. ולכן אני חושב שאת הפרדוקס הזה, גם בשלב הבא צריך לפתור. מומי ככה ישר שם את המוקד על מערכת הבחירות, גיא התייחס את זה במונחים של כניסה לסוגיות מורכבות, ואני חושב שאני יכול להסכים עם שתי ההגדרות האלה. אני כן חושב שהמחאה בשלבים הבאים שלה, כן, בפרט שסוגיות כמו תקציב המדינה, שינוי שיטת ממשל וחוק טל הולכות לעלות לסדר היום, וחייב להיות סטייטמנט מאוד מאוד ברור בסוגיות האלו. בכלל, אנחנו, ככל שזה נוגע לנו הסטודנטים, אנחנו מסתכלים בכל אחת מהסוגיות האלו ואחרות, באופן הפעולה, במה שהממשלה עושה, ולפי זה אנחנו כמובן נחליט אם אנחנו יוצאים לרחוב, לא יוצאים לרחוב. אנחנו לא במשחק של יום הולדת למחאה ולא עונת המשך למחאה, למרות שזה ככה נורא נורא פופולרי. אבל בסוף, אם אני צריך לסמן אתגר, ומקודם קוראו לזה מבחן, אני חושב שהאתגר הגדול ביותר של המחאה החברתית הוא להשפיע על מערכת הבחירות הבאה. גם אם, ובפרט אם מקבלים את הנחת העבודה, הנחת המוצא של גיא, שכאילו האידיאולוגיות במערכת הפוליטית הישראלית התבלבלו, וזה נכון, אתם יכולים לנו למצוא פוליטיקאים בימין שיכלו להיות בקלות בשמאל, ופוליטיקאים בשמאל שיכלו להיות בקלות בימין. אבל אני חושב שאם תהיה פה מערכת בחירות שהאג'נדה המרכזית בתוכה תהיה האג'נדה החברתית-כלכלית, זה גם יגרום אולי לחידוד של אותן העמדות. ואני חושב שגם אם יתייחסו לזה בביטול, 15,000 איש באפולה שמפגינים נגד המדיניות החברתית-כלכלית של ראש הממשלה, ואפולה נתנה לראש הממשלה הזה 80-90% בבחירות האחרונות, זה הישג. עכשיו, אם יש לנו אתגר, האתגר שלנו, ואני עדיין לא הצלחתי לפצח אותו, אני אומר לכם ביושר, זה לדעת לחבר את המחאה החברתית למערכת הבחירות. כלומר, שהאזרח הישראלי בפעם באה הולך על הקלפי, שיכניס לתוך מסכת השיקולים שלו, קודם כל את השיקול החברתי-כלכלי. קודם כל שילך להצביע, כי ככל שזה נוגע גם לנו הצעירים, אנחנו לא הולכים להצביע. אבל שהוא כבר הולך להצביע, שיכניס לתוך השיקול, שהשיקול המרכזי שלו יהיה השיקול החברתי-כלכלי. מילה אחת לסיום, שאני חושב שאם מדברים על חברה ישראלית אחרת, אני צריך גם להבין שחברה ישראלית אחרת לא תצמח לא מכוח החלטות ממשלה, או לא רק מכוח החלטות ממשלה, ולא רק מכוח חקיקה בכנסת. חברה ישראלית אחרת תצמח גם מכוח זה שיותר ויותר ישראלים יכילו את עצמם
את אותם העקרונות של, אם תרצו, של צדק חברתי. אם יש לנו דרישות מהממשלה, ואני מניח מהממשלות הבאות גם, לשפר או להכניס תיקונים במדיניות החברתית כלכלית, אבל במקביל אני חושב שגם אנחנו חייבים להיות חלק מהשינוי שאנחנו מדברים עליו, ולהוביל את השינוי הזה מלמטה. בכלל, בשנת 2012, בעיניי הציונות והישראליות, זה גם שאנשים צעירים ישאלו את עצמם, איפה הם יכולים להיכנס בנקודות ולהתערב בנקודות התורפה של החברה הישראלית. זה יכול להיות במערכת החינוך, זה בטח יכול להיות במערכות הציבוריות. המקום שאותו אני בחרתי ללכת ולעשות בו, זה מקום שירום מקדים אותי בכמה צעדים, בכמה שנים, אבל זה לוד. לוד היא לוד מקום, לוד זה מקום שנקלע למשבר בשנים האחרונות. והמזל של לוד זה הכוחות החיובים שפועלים בה. זה הקרן לפיתוח לוד שירום עומד בראשה, זה התושבים של לוד, זה מועצת התושבים. אבל אני חושב שאם נחבר לכל המשתנים האלה עוד 200-300 סטודנטים קצת מטורפים, שהחליטו מחר בבוקר לעזוב את הנוחות בתל אביב ובגבעתיים ולהיכנס לתוך השיכונים בלוד, אז מהר מאוד המקום הזה יהפוך ממקום שמזוהה עם משבר למקום שמזוהה עם הצלחה. אז זו התפיסה שלי את הדברים. בסופו של דבר להוביל את השינוי הזה בתנועת מלקחיים, אם תרצו. גם על ידי תביעה בלתי מתפשרת ולחץ בלתי פוסק על המערכת הפוליטית, להכניס לתוך המדיניות חברתית כלכלית את השינויים שאנחנו מאמינים בהם. אבל במקביל, גם על ידי דוגמה אישית, אני אגב עברתי ללוד לפני חצי שנה, היום יש כבר 35 סטודנטים בלוד, ואני מאמין שבאוקטובר הקרוב יהיו עוד 100-150. ובמקביל להוביל את השינוי הזה גם מלמטה. תודה. אוקיי, חברים, תובנה אחת כמדענית מדינה, כי אני לא מסוגלת לעבור ליד, עד שאתם מגבשים את השאלות שלכם, אנחנו נאסוף שאלות ואז ניתן זכות תגובה. כן, תצטרף אלינו, הנה גם המים שלך. הסיפור של איפה זה יבוא לידי ביטוי במערכת הבחירות הבאה, קודם כל, תובנה ממה קרה במחאות חברתיות אחרות, אירופה, שנות ה-60, שנות ה-70, הגלגול של החברה האלה למפלגות לקח 20 שנה. כלומר, המפלגות של תנועות החברתיות, תנועות הסטודנטים, תנועות זכויות האזרח, זכויות האדם, תנועות ירוקות, לקח להם משנות ה-60 לתחילת שנות ה-80 כדי להגיע למפלגה. תשימו לב שאצלנו לוקח פחות משנה. כלומר, זה אומר משהו עמוק על המציאות הישראלית, המחוברות שלה למציאות של המפלגות. אחד הדברים המרכזיים לגבי הסיפור של המחאה החברתית, זה האם היא תצליח להציל את הדמוקרטיה הישראלית מההידרדרות האדירה, הדוהרת לכיוון בעצם של הפרגמנטציה ושל הפירוק של המערכת המפלגתית, לא רק של גוש ימין וגוש שמאל, אלא של מפלגות גדולות משמעותיות. אחת הסכנות שעורבות לפתחנו זה שכל מפלגה תגיד שהיא המפלגה החברתית הכלכלית, ויהיה מאוד מאוד מעניין לראות איך נותנים בהם סימנים ואומרים זאת באמת תפיסה חברתית כלכלית שנובעת מתוך המחאה וזאת לא. האם המחאה החברתית תצליח לייצר שיח חברתי כלכלי בבחירות ולעצור את הסחף לגיוון של פוליטיקה של זהות? אחת השאלות הגדולות. נראה מה יקרה בשנה הקרובה. אני פותחת את הדיון לשאלות, אנחנו אוספים שאלות ובסוף תהיה זכות תגובה, בבקשה. נתתי לכם זמן, חבר'ה. נתתי לכם זמן להתארגן על עצמכם, רפי. כן, חברים. שמי ברק, אני סגן הממונה על השכר באוצר, ואני מרכז את אחת הוועדות של הרפורמה. כשאנחנו מדברים על לייצר גמישות העסקה למגזר הציבורי או למנהלים במגזר הציבורי, ואני מניח שזה חלק מהותי מהפאנל, אז אתה מדבר בעצם על לתת לשרים, לפוליטיקאים ולמנכ"לים שהם אנשי האמון שלהם את היכולת היותר גמישה להפעיל את המערכת.
ואמר איציק באחד מהדברים, שחלק מהבעיה זה ההחלטות של הממשלה, הבעייתיות של חוסר היכולת לקבל החלטות, או אם אני רוצה לתרגם את זה אחרת, זה אולי חוסר ענייניות בקבלת ההחלטות. וזה אחת הדילמות, כי מה שהרפורמה הזאת אמורה לעשות, זה לייצר באמת את הגמישות ההעסקה הזאת. ומהצד השני, גמישות ההעסקה זה אומר לתת הרבה כוח למשהו שאתה לא בטוח שזה נכון. ואני לא יודע אם לשאול את השאלה או לשים את הסוגיה הזאת על השולחן ולנסות להתמודד איתה, כי אני שובר את הראש בעניין הזה. אוקיי, עוד. בואו ניקח עוד שאלה או שתיים, ואז כמובן החברים יוכלו להגיב אחד על דברי השני, אבל היום המצב הוא שמנכ״ל רוצה להזיז עובד הכי זוטר מתפקיד כזה או אחר, אז הוא צריך אישורים ומדפים ונציבות ואוצר ומכלול שלם. אז באמת השאלה למצוא את האיזון בין שתי התפיסות. ליצור גמישות ניהולית וקצת אולי לסמוך על המנהל, על המנכ״ל ולתת לו יכולת לשנות את הדברים. אוקיי. עוד? רפי. רב סרייש, מצדפים, מנהל אגב בכיר לבנייה. משפט וחצי לגבי זה שמשאי אפשר להיכנס בדרגים הגבוהים, אם יש את האמרת את א', אני נכנסתי בדרגים הגבוהים, ואנחנו פנינו להרבה מאוד אנשים שכן יבואו ונדבר על דרגות של מנהלי אגפים, הציבור לא רוצה להיכנס. הציבור לא רוצה להיכנס, וזה אולי קשור למהלך הזה, כי השכר הוא לא מספיק גבוה. אל מול השוק הפרטי, וכאן למעשה יש כאן איזשהו ביצה ותרנגולת, כי לכאורה אם אנחנו נבוא ונביא את החבר'ה הטובים, אז ההוצאה של הממשלה תעלה, ואז יגידו אחרי זה אמת, האיש ישמן וכו' וכו'. זאת אומרת, בסופו של כשאנחנו בודקים מהלכים במקומות מקבילים בעולם, אז אכן, עובדי מדינה הם אנשים שהם גם ציונים, זאת לא גושה, אבל הם גם אנשים שמרוויחים את לחמם, ואני חושב שהם שצריך לדבר על הדבר הזה, אבל לא להחביא את זה. כי שוב, ההוצאה, רוב העובדים במגזר הציבורי, הם אנשים שעושים עבודה מאוד מאוד רצינית, בשכר של 6,000 שקל, 7,000 שקל ברוטו, וזה רוב העובדים במגזר הציבורי. אז כשרוצים כן לבוא ולגרום להם לאחריות, ושיעשו את העבודה שלהם, ושחקיקה תהיה יותר טובה כמו שאתה מציע, צריך כן לומר שכן צריך לגמל אותם, וצריך לשים גם את זה על השולחן. בבקשה. רציתי לשאול, רק תגידי אם שם ו... אני מרים גרזי ממשרד החינוך. רציתי לשאול ספציפית לגבי התהליכים שבאמת מוביל משרד החינוך של יישום חינוך חינם לגילאי 3-4, וכבר מדברים על השלב הבא של 3-6, רק עכשיו זה בעצם מגיע למודעות הציבורית. האם אתם רואים בזה כתוצר, כהישג של המחאה החברתית? האם לדעתכם הציבור תופס את זה כהישג של המחאה החברתית? ולכאורה זה לא משתלב עם ההשערה השנייה שדיברת עליה, איך אתה רואה את הקשר בין הדברים? עוד? כן. אופן למשרד האוצר. אני מחפש את התכלס במחאה. היו פה המון המון דיבורים למה היא נבעה ולמה ולאן היא נבעה, אבל אני מחפש את התכלס. האם המחאה עצמה היא המטרה, או שרוצים לבוא ולהגיד מה רוצים. איפה העוולות שאיציק דיבר עליהן? יש עוולות בחברה הישראלית, אני לא אומר שם. אבל צריך... מובילי המחאה, אני מצפה מהם לשמוע שיצביעו על העוולות. מה גרם לעוולות האלה? ממה הם נבעו? ואיך הדרך הנכונה ביותר לפתור? החברה הישראלית והכלכלה הישראלית היא מאוד מאוד מורכבת, היא שונה, שונות גדולה מאוד ממה שקורה באירופה, במדינות מתוקנות. יש פה בעיות קשות מאוד של ביטחון, יש בעיות מורכבות מאוד של אוכלוסיות גדולות שמבחירה מחליטות לא לעבוד. כל הדברים האלה מובילים להרבה מאוד בעיות. כמובן גם הממשלה צריכה לקבל החלטות שקולות, יש לה תקציב מסוים, יכול להיות ששיקול הדעת הוא לא תמיד לכיוונים הנכונים, אבל צריכים לבוא ולהגיד את התכלס, לאן רוצים להגיע. ועוד דבר, מי המטרה של... מי אוכלוסיית היעד של המחאה הזאת? בהתחלה מדובר על מעמד הביניים.
אחר כך התחילו לדבר על רווחה ולמטה יותר ולנבט. מה היה? אני אגיד לכם, אני גדלתי והתחנכתי בדימונה. ומשם הגעתי לפה לאוניברסיטה לפני יותר מ-23 שנים ולמדתי פה. ואני חושב שכולם פה הסכימו שאחד הגורמים במוביליות חברתית וכלכלית בתוך חברה ישראלית היום זה השכלה. עכשיו, מי ש... אני... לא הגעתי עם מעמד ביניים, מעמד נמוך. הגעתי עם מעמד סביר, לא אגיד מעמד ביניים של אז. אבל אני למדתי פה באוניברסיטה, ואני אומר לכם שבמלגות ובאמצעים כלכליים שהעמידו לרשותי, גם הממשלה, גם האוניברסיטה וגם גורמים נוספים, למדתי כמעט בחינם פה, ויש פה עוד כאלה. בפורום הזה שאנשים שהיו, או אין עוד פעילי ציבור, לא משנה. המוביליות היא שם. השאלה אם אנחנו שוב פעם הולכים ומדברים במחאה הזאת על המעמד הנמוך, שהוא, נכון, הוא צריך תמיכה גדולה, אבל הם צריכים גם לעזור לעצמם. אם אני הצלחתי להגיע לשם, גם כולם יכולים. אוקיי. אז בבקשה חברים, שוב אתם גם יכולים להתייחס אחד לדברי השני, אנחנו נעשה באותו סדר. שתי תגובות לדברים של גיא. החזון, בית ספר למדיניות ציבורית, אחד הדברים המיוחדים שלו, הוא עושה את כל מה שעושה היחידה האקדמית באוניברסיטה, שזה לחקור, אבל יש לו עוד דבר אחד, החזון של בית הספר, שזה בדרך כלל אין ליחידות אקדמיות דבר כזה, הוא להשביח את השירות הציבורי. ובמובן הזה, הבית ספר בעצם מתכתב לגמרי עם מה שאתה דיברת עליו, על הרפורמות בשירות הציבורי. אבל, וזה אבל משמעותי, אני לא חושב שהרפורמות בשירות הציבורי בלבד יספיקו. אני אגיד אפילו יותר מזה. לפני מספר שנים יצא ספר של היסטוריון כלכלי מאוד חשוב, פיטר לינדרט, שחקר מדוע המדינות הסקנדינביות, או מה ההבדל בין המדינות הסקנדינביות לבין ארצות הברית על פני 150 שנה. והוא מצא שאין הבדלים כל כך מבחינת הסגסוג הכלכלי שלהם לאורך 150 שנה, אבל יש הבדל אחד מאוד משמעותי. ההבדל המשמעותי שיש בין הקבוצות המדינות האלה לבין ארצות הברית, הוא במידת הפערים הכלכליים ואי השוויון. ומה שעומד מאחרי זה, זה שיש הוצאה גדולה לשירותים חברתיים במדינות האלה, והוצאה נמוכה בארצות הברית. זה לא מוביל לסגסוג כלכלי יותר גדול או יותר קטן, אבל זה כן משפיע בצורה משמעותית על הפערים הכלכליים ועל העוני במדינה הזאת. ונדמה לי שאחת הסיבות שאנשים יצאו לרחוב, הוא שלהרבה אנשים, וזה כאן מתחבר למה שאיציק אמר, ברמה הערכית זה הפך להיות בלתי נסבל שהעם היהודי שהקים פה מדינה היה הגנרטור של הרעיונות החברתיים מככב בראש טבלת ה-OECD מבחינת פערים כלכליים ועוני. וזה קשור קשר הדוק לגודל ההוצאה ולהרכב המיסים. זה לגבי העניין הזה, וזה כמובן נוגע באופן ישיר גם לחינוך של ילדים בגיל 3. אי אפשר לעשות חינוך לגיל 3, אלא אם כן יש הוצאה יותר גדולה ומיסוי משמעותי. לגבי עוד הערה אחת, ובזה אני אעצור, לגבי עניין המשילות. אני לא מסכים עם הטענה שאין כאן משילות. אני אגיד גם לאיזה סוג של משילות אני מתכוון. למעשה, מאז 2003, האמת שגם קודם, אבל מאז 2003, קרה פה דבר דרמטי שכמעט, הייתי אומר, קורה רק במשטרים צבאיים, משילות של משטר צבאי. קיצצו את הקצבאות של אנשים ב-50% תוך פרק זמן של no time. אין מדינה שקיצצה בקצבאות בהיקף כזה בזמן כל כך קצר. משילות יוצאת מגדר רגל. קודם הזכרתי, ההוצאה הציבורית קטנה ב-7-8% תוצר. זה דבר דרמטי, אין דומה לזה. כלומר, מבחינת המשילות, ברגע שהחליטו שהממשלה גדולה מדי, הלכו למהלך דרסטי, קשה, ועשו את זה תוך זמן מאוד מאוד
קצר. הסיבה הייתה שזה היה לקצץ לחלשים. היה מאוד מאוד קל לקצץ לחלשים. יש חלקים שבהם יש משילות, יש חלקים שבהם אין משילות. וזה אותם חלקים של נוגעים לאנשים החזקים ביותר באוכלוסייה הישראלית. אוקיי. אני אתחיל מאיפה שמומי אמר, למשילות או לא משילות. אז מומי, אני רוצה להזכיר לך דבר נוסף. לא רק חתכו בקצבאות, אלא עשו רפורמה בקרנות הפנסיה, אתה זוכר? ורפורמה בקרנות הפנסיה זה מכבסה לזה שמה עשו? חתכו את זכויות של קרנות הפנסיה ב-30%, להזכיר לך. עכשיו, למי לא חתכו 30%? לא נגעו בפנסיות תקציביות. עכשיו, וזה מתחבר למה שאמר פה מי שאמר של שכר. שכר לא מספיק גבוה. אז שאומרים שכר לא מספיק גבוה, קודם כל אני מסכים, זה אחד. אני חושב שרפורמה בשירות הציבורי צריכה לכלול את זה שבהרבה מקומות בשירות הציבורי צריך לשפר את השכר בצורה דרמטית כדי שאנשים הטובים ביותר יגיעו לשם. אבל זו אמירה יפה וטובה, אבל עדיין אנחנו אומרים שצריך גם להגיד מאיפה מביאים את המקורות האלה. שאני מפריע פה כבר בשלב זה, נראה לי, לפי הרשרושים. חלק מההגדרה של הרצאה אצלנו זה שהמרצה מפריע לתלמידים. כן, תארתי לעצמך. אז הדיון בשאלת השכר הגבוה או לא גבוה, וזה מתקשר למה שמקודם אמרתי על רמת הדיון, בדרך כלל אין שום קשר בין מה שאומרים לבין המציאות, ואני אתן לכם דוגמה שחביבה עליי בהרצאות שאני נותן לעובדי הייטק. אז ככה, עובד הייטק הממוצע מתחיל נניח ב-10,000 שקל בחודש, ומסיים בגיל 46 במשכורת של 30,000 שקל בחודש. סתם, עובד הייטק ממוצע. ובגיל 46 מה קורה לו? הוא בדרך כלל מביאים עובד הייטק צעיר יותר, ואחוז החבר'ה בהייטק, בעיקר בשנים האחרונות, שמחפשים את עצמם, וזה שמולי מכיר היטב מהמחאה, הוא מאוד מאוד גבוה, וקוראים להם דברים מאוד מפתיעים. הם לא הבינו את זה לפני 15 שנים וכן הלאה, אבל זה קורה להם. ואז בגיל 46 הם פותחים את הפוליסה של ביטוח המנהלים. היום בעיניו כאן כולם יודעים שביטוח מנהלים זה שם קוד לביטוח לפריירים, כי זה ביטוח עם עמלות גבוהות ותוצאות גרועות. ואז הם פותחים את הפוליסה של הביטוח מנהלים שלהם, והם מסתכלים מה הפנסיה הצבורה. ומה הפנסיה הצבורה בגיל הזה, אם נעשה את המתמטיקה? מה, מי שיכול להגיד לי את המספר? זה רק לוח הכפל חיבור וחיסור? פרופסור דהן, אתה יכול להגיד לי בערך את המספר? זה 2,000 שקל. לא, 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 כמה מצטבר הכל, כמה כסף יש שם? באיזה גיל? גיל 45 נניח. בול! תודה לאיש משרד האוצר. יפה, עכשיו איש משרד האוצר, כיוון שהוא יודע את המספרים, הוא לא יענה, הקהל יענה, יגיד לי בבקשה, אפרופו שכר לא גבוה בסקטור הציבורי, מה השכר של הרנג הממוצע בגיל 46, השווי הפנסיה שלו של הרנג בגיל 46. כולם יודעים מה זה רנג, נכון? רנג בצבא. כן, כן. רנג זה מה? הייתי בנחל, נחל גרעיני. בסדר. חסר בכיר. אוקיי. הוא בדרגה של סגן. כן, מי יכול להגיד לי את המספר? ואני מבקש את המספר, אני מבקש להגיד אותו... בפנסיה בגיל. מה זה? כבר יצא לפנסיה. נכון, נכון. ומה שווי הפנסיה שלו, שמאבנים אותה? הרבה יותר אמר? עמי, עמי, כמה? 10%, 20%, 30%, 100%, 200%, תן מספר. יותר מ-100%. יותר מ-100%. אדוני משרד האוצר, אתה יכול לענות לנו? זה לא נכון. כמה הוא משתחרר? כן. לא, תכף נראה, המספרים, כן, אדוני... וכמה זה יותר גבוה מהפנסיה? מהחצי מיליון הזה, כן. תאבן את הפנסיה של הרנג. אני חושב פי 2. טוב, אז זה פי 3, פי 4 ופי 5. תבדקו. זה לא טעים. כן, עכשיו, לדבר הזה שלוקחים את כל המספרים האלה ביחד, מומי, ומחברים את כולם, איך קוראים? מחויבות ל... המחויבות האקטוארית לפנסיה, אוקיי? איך קוראים לאיש משרד האוצר? ברק, בן כמה אתה? 40, בסדר. אז שברק התחיל את לימודיו, ההיקף המחויבויות לפנסיה תקציבית לעובדי מערכת הביטחון היה 20 מיליארד שקל. בשנת 2000 זה היה 86 מיליארד שקל.
בשנת 2012 זה? 256 מיליארד שקל. אוקיי? מדברים על זה הרבה שם באוהלים? לא, עוד לא הגענו לזה. עוד לא הגענו. אוקיי, רבותיי, מה שאני רוצה להגיד, הנושאים הם יותר מורכבים. הנושא להגיד שכר ולהשוות מספרי שכר זה דבר חסר משמעות. כי מנהל סניף בנק שיש לו שכר X, אבל הוא מאלה שנמצאים בבנק עם קביעות עד גיל 67, ולעומת זה, אחד לידו שאין לו קביעות, ולכאורה יש פערים של 20 שכר, ההפרש האמיתי בחבילת השכר שלהם יכול להיות פי 2, פי 3 ופי 4. אז המספרים האלה חסרי משמעות אמיתית. צריך להסתכל על זה וצריך לעלות כיתה פה בדברים האלה, והמספרים הם אחרים לחלוטין. כולם מדברים עכשיו... אבל זה לא משנה, בסוף החודש, אתה אומר... משנה בסוף, כי איש ההייטק בסוף החודש לא יהיה לו כלום אחרי גיל 50. זה משנה לו מאוד, כי אנחנו לא... כי אנחנו לא מתים בגיל 46. איש ההייטק בגיל 46 מסתכל 30 שנה קדימה, ויכול להיות שבחלק מהתקופה הזאת, ואני אומר הייטק סתם, זה כל אלה שהם אין להם, שנעים ונדים בשוק החופשי. זה כמו, אותו מרצה באוניברסיטה שיש לו קביעות, וזה שאין לו קביעות, ואנחנו יודעים שזה הבדל של שמיים וארץ. אז זה אמירה על השכר ועל רמת הדיון, ואני יכול לתת לכם עוד 101 דוגמאות. כולם מדברים עכשיו על שוד הבנקים, אוקיי? מה שקורה מערכת הבנקאות, 40 מיליארד שקל בשנה עמלות וריביות, וכן הלאה וכן הלאה, וכולם אומרים לא ייתכן, וכן הלאה וכן הלאה. היום התראיין בעיתון חביב עליי בשם דה מרקר, מנהל בנק, ואמר, חבר'ה תשכחו מזה, not gonna happen, לעולם לא ירדו העמלות. למה? כי הקוסט סטרקצ'ר שלנו, מבנה ההוצאות שלנו סגור ונעול, אי אפשר לגעת בו. אי אפשר לגעת, איפה שנמצא כל זה. לפני 10 שנים, ההוצאה לשכר במערכת הבנקאות הייתה כמה? בשנה? 9 מיליארד שקל. היום? 17. בעשר שנים. משכורת של מנהל סניף בנק, עלות שכר מיליון שקל בשנה. אי אפשר לפטר אותו אף פעם, על הכיפק. אז זה רגע הפרטי, ציבורי, הרי מתייחסים למערכת הבנקאות כמערכת פרטית. מה פרטי בדבר הזה? הכל ציבורי לחלוטין. בסדר, אז זה אמירה כללית לגבי סיסמאות ומספרים שצריך לרדת אליהם. טוב, עכשיו, אז מישהו שאל פה ממשרד האוצר, גם או ממשרד האוצר, איפה העוולות? יש הרבה מאוד עוולות, אני לא שומע אגב הרבה מה... הרבה מהפוליטיקאים וחלק מהשיח שעולה מהמחאה מאוד נזהר מלדבר על עוולות, חוץ מעל מתנחלים וחרדים, שזה סקייפגוטינג כללי כזה של כולם, אני לא רואה אף פעם שרוצים להפנות, לא מפנים את האצבע המאשימה לאף אחד, וחבל, כי צריך להתחיל לדון בדברים האלה בצורה של, כמו שאמר תכלס. עכשיו, שאלת חינוך חינם, האם זה הישג של המחאה? קודם כל זה הישג, זה ברור, זה לא היה קורה, דיברו על זה, אבל אני הייתי רואה הישג אמיתי, אם היינו אומרים, רגע, ומאיפה זה יבוא? אני עדיין לא יודע, אני לא יודע להסביר למישהו מאין מממנים את החינוך חינם הזה. מהרזרבה. מה זה? מהרזרבה. רזרבה זה קשקוש, מה זה רזרבה? יש קרחטנברג, זה מה ש... כן, אבל לא, אבל מה זה רזרבה? מה זה רזרבה? זה בא בסופו של דבר, מה זה רזרבה? הרזרבה הזאת הייתה יכולה להיות גם... ברור. כן, קיצוץ במשרדי הממשלה. את יכולה להגיד לי במה מקצצים במשרדי הממשלה? אז אני אומר. טוב, אנחנו לא יודעים, כי לא רוצים להגיד איפה קיצצנו ולמה קיצצנו, ולהסביר למה קיצצנו ולהסביר מה סדר העדיפויות. ולכן, אם היו אומרים גם איפה מקצצים, איפה מורידים ולמה, ואיפה אומרים עושים את זה כי זה לא, כי פה יש אי צדק, פה יש חלוקה לא הגיונית, פה יש פרודקטיביות נמוכה, פה צריך לעשות זה, אז הייתי אומר זה הישג יותר משמעותי, אבל יש בסופו של דבר הרבה תכלס. אני חושב שדוח טרכטנברג זה דוח מהפכני במה שכתוב בו, כי בתוך דוח טרכטנברג במבוא שלו כתובים דברים שהם הפוכים מהנרטיב האוצרי, הבנק ישראלי, הסקטור עסקי, העיתונאי של העשור האחרון. הוא כותבים שם הרבה מאוד דברים הפוכים ממה שנאמרו על ידי אנשים שישבו באותם עמדות מפתח הרבה מאוד שנים. אז אנחנו רואים פה תכלס מאוד גדול. המקום שבו אני רואה את המהפך זה ברגולציה. אני היה בישראל כאילו אנטי-טרסט, אבל בעצם האנטי-טרסט התחיל לעבוד, גבלים עסקיים, האנטי-טרסט התחיל לעבוד בשנה האחרונה, כמו שהוא לא עבד כנראה מיום הקמת
אנטי טראסט בישראל, ויש עוד דוגמאות, אז משהו בכל זאת מתחיל להשתנות. אני רוצה להוסיף אולי שתי נקודות לדיון. אני רוצה לדבר על אלטרנטיבות. אני חושב שהעובדה, וגם כאן יש דוגמאות שונות שאפשר להביא, אפשר למצוא את זה בדלק, ואפשר למצוא את זה גם במחירי הדיור. אני חושב שהעובדה שבחלק מהמקומות המחירים הם גבוהים, אז הכעס או הזעם הציבורי שלפעמים ככה מתפרץ בצורה בלתי צפויה, בעיקר בדלק, זה לא רק על העובדה שעצם קניית השירות היא גבוהה מאוד, אלא זה גם על העובדה, אולי על הידיעה שאנחנו יודעים שגם אולי במס הכפול על הדלק או באחוז המיסוי המטורף בדיור, לא יקחו את אותו הכסף והשתמשו בו לפיתוח אלטרנטיבות. אני לא חושב שכל אזרח במדינת ישראל צריך להחזיק בדירה, ולא כל אזרח במדינת ישראל צריך להחזיק ברכב. אבל אני כן חושב שהמדינה, הממשלות, לאורך זמן, כמובן זה לא עניין של ממשלה אחת או שתיים, לא עשו די בכל מה שקשור לפיתוח אלטרנטיבות. אם אני היום רוצה לקחת, להשתמש בתחבורה ציבורית מלוד, ולהגיע נגיד לתל אביב, זה עוד מלא שהרכבת עובדת. אבל לירושלים זה משהו שהוא לא סביר בכלל. בדיור, תסתכלו מה קורה במעונות הסטודנטים. היום המעונות משרתים, יש ויכוח, בין 5-8% מהסטודנטים בישראל. 18,000 מיטות. אין פה מודלים של שכירות ארוכת טווח, של דירות ברות השגה, שזה בכלל, אתם יודעים, זה בכלל לא עניין של קפיטליזם או סוציאליזם. מודלים של דירות ברות השגה, יש גם במנהטן, בטוקיו, בלונדון, במעוזי הקפיטליזם, אם תרצו. כי בסוף זה אולי חוזר למשפט הראשון שאמרתי בדברים שלי. יש שירותים אלמנטריים בין ממשלה לבין אזרחים, שזה בכלל ברית קדושה, שלדעתי ממשלה מחויבת לספק לאזרחים, כי זה חלק מהמדד שלה. ולצערי, בכל מה שקשור להספקת אותם שירותים אלמנטריים בשנים האחרונות בישראל, חלה נסיגה מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה אולי להוסיף מילה אחת על דוח טרכטנברג שגיא הזכיר כאן. אני חושב שגיא הציג חלק מהעניין. הפרק הראשון בדוח טרכטנברג הוא מהפכני, ואני אומר לכם, כל השחקנים במחאה ואולי 400 או 500 אלף איש שיצאו לרחובות חותמים מחר על הפרק הראשון בדוח טרכטנברג. הוא פרק מרהיב, הפרק הראשון, הוא פרק שמסמן, הוא פורץ דרך, הוא מסמן חזון. אבל זה רק חלק מהתמונה. החלק השני של התמונה הוא שאתה לוקח את ארבעת הפרקים הבאים של דוח טרכטנברג ואתה מנסה לחבר אותם, לא רק שאתה לא מגיע לחזון שכתוב בפרק הראשון, אתה רחוק ממנו לדעתי שנות אור. עכשיו, אני לא מזלזל באותו פרק ראשון, אני כן חושב, בכלל יש ויכוח, אתם יודעים, אחד מהוויכוחים הכי גדולים היום אני חושב שזה גם כבר גולש לאקדמיה, האם מחאות מהסוג הזה במדינות דמוקרטיות אמורות להשפיע על החלטה אחת, או האם זה אמור להשפיע על אטמוספירה שבסופו של דבר משנה דברים גם במערכת הפוליטית, אחרי זמן מה. ואני חושב שגם כאן הוויכוח הזה הוא רלוונטי. אין ספק שהפרק הראשון של דוח טרכטנברג פרץ דרך והוא שם רגל בדלת, אבל זה גם, אני חושב שזה, אי אפשר להסתפק בהנחה שהפרק הזה לבדו יעשה את שלו, בעיקר כאשר קורים היום דברים שהם לפעמים מנוגדים למה שרשום בדוח טרכטנברג עצמו, ואני לא תמיד רואה את חברי הוועדה קמים ויוצאים נגד פעולות מסוימות שעושה הממשלה שהם נוגדים את מה שרשום בדוח. חברים, חן, תודה רבה. תודה.